אחד, אחד, אחד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. טוב, בשם אדוני אל עולם אנחנו נעשה ונצליח, עזרנו מעם השם עושה שמיים וארץ, שיהיה לנו סייעתא דשמיא, נזכה ללמוד ולמד, לשמור ולעשות. מה דיברנו בשיעור הקודם? מי זוכר? שי, מה דיברנו? אנחנו כבר שני שיעורים בפרק ד' בשער הביטחון לרבנו החכם השלם, רבנו בחי בן פקודה. בשיעור הראשון הסברנו שיש שבעה עניינים במעשה בני אדם בעולם, בכל העניינים שקשורים לבני אדם בעולם, שבעה עניינים שהאדם חייב לשים את הביטחון עליהם. ואם אדם לא יבטח עליהם בבורא יתברך, הפסיד את כל עבודתו, כל מה שעשה, כי כמו שרבנו בחי אמר, לא ראיתי דבר יותר חשוב לעובד האלוהים יותר מהביטחון. אז בשיעור הקודם לימד אותנו רבנו שכל אדם, בין איש ובין אישה, אף על פי שעליו לבטוח בכל הנוגע לענייני הגוף ובריאות נפשו בבורא יתברך, עם כל זה מה לימד אותנו? מצד אחד רבנו אומר לך שאתה חייב לבטוח בבורא עולם. במה? בענייני הגוף. אתה חייב לשים את המבטח שהוא מרפא, הוא עושה חולי, ואם הוא נותן חולי, אתה צריך לדעת למה. והוא מרפא, והתרופה שאתה לוקח היא לא מרפאת. אבל מצד שני מה הוא אמר? שאתה חייב לעשות את ההשתדלות. עכשיו השאלה נשאלת, למה אם הקדוש ברוך הוא מרפא ועושה את הכל, למה אני צריך לעשות השתדלות בכלל? למה הוא עשה את זה בכלל שזה יהיה ככה? זו השאלה הנשאלת. אלא שעם כל זה חייב לדעת האדם שאין ההשתדלות מועילה, אלא היא הכרחית לאדם. והכל על מנת לבחון את האדם במצבו עם הבורא. זאת אומרת, כל מה שאתה עושה השתדלות, זה לא בגלל שההשתדלות היא תועיל במשהו. אלא זה הכל בא למבחן. איזה מבחן? אם זה אני, עשיתי או שבוע? מה זה אם זה אני? העיצות שלי, הנה, אם ישאל האדם, מדוע ציווה הבורא על האדם לעשות השתדלות? על זה נענה ונאמר, שרצה השם יתברך לבחון את האדם ולהעמידו בניסיון. ומהו הניסיון? שאדם יעשה כל אמצעי ותחבולה, על מנת לשמור על בריאות גופו ונפשו. הרמב״ם כותב, שכל המתעמל, לא במהרה הוא חולה. זאת אומרת, לא קופצים עליו חולאים. אז עכשיו אתה רואה, בן פורת יוסף, 10 שנים, אין לך חולי. אתה עכשיו יכול לבוא ולומר לאשתך, אתה יודע, תראי, אני עושה ספורט, לא חולה. מה קרה? נכשלת בפה. למה? מה אמרת? הספורט שעשיתי הוא זה שמה? הוא זה שגרם לי לא לחלות. נכון שכתוב שאם תעשה ספורט לא תחלה, אבל למה אתה לא תחלה? לא בגלל שזה עזר לך. אתה עשית את שלך, והקדוש ברוך הוא גמר את המעשה מלמעלה. זה מה שאדם צריך לדעת. יש הרבה אנשים עושים ספורט, בסוף מתים. יפה, או מתים מדום לב, או מתים באיזה תאונה. זאת אומרת, אתה מצווה מצד אחד לעשות השתדלות. עכשיו תבוא ותשאל למה השתדלות? כי השתדלות אשר עשה בוודאי שהיא לא זאת אשר שמרה עליו, אלא רק הבורא אחד והיחיד. אבל דבר זה באמת הוא קל להבנה וקשה ליישום. בוא נחשוב למה זה קשה ליישום. אתם מבינים את זה, חיים את זה עכשיו בשיעור, אבל תמרו את זה לאנשים בחוץ, תגיד לך, נכון, זה ככה, אבל באמת, בתוך ליבם, קשה להם להשלים עם זה. למה קשה לאדם להשלים עם זה? למה? בוא נחשוב אני ואתם, למה? כי כל רגע הוא בניסיון. הוא עשה משהו, הוא עשה איזה יצא. יפה, יפה, מה זאת אומרת? הבא שלו עכשיו אמר משהו. יפה, יפה, יפה. הוא התאמץ, הוא עומד, הוא עובד, הוא עובד 20-30 שנה, חשב עם המוח 5 שנים, הוא עכשיו חידש חידושים, פלפל, עשה כל מיני דברים. מה, הכל זה השם, לא עשיתי כלום? מה, איך בן אדם? תבוא תגיד להורים שלכם, תבוא תגיד לו, אבא, אני יודע, עבדת 30 שנה, אבל זה הכל השם. ברוך הבא, ברוך הבא. עכשיו התחלנו, עכשיו, סגור רק את הדלת שנייה. כן. שם ישמור אותך. יאריך ימיכם בטוב ושנותיכם בנעימים. ברוך הבא, גם הגברת בא, איזה יופי. פעם ראשונה בשיעור, וגם הילד ערך. הילדה או הילד? הילד. ערך הנולד. ברוך הבא, סגור את הדלת שנייה. אחד לא ראו לבית התיק ובאנו לא ראו לבית. לא, אנחנו לא מפחדים מכלום, לא מפחדים. עבריינים יישארו עבריינים, ובני תורה יישארו בני תורה, והקדוש ברוך הוא בעזרת השם ייפרע מכולם. אנחנו לא מפחדים מאף אחד. ואם הגבאי של בית הכנסת לא היה לוחץ לא לעשות, אנחנו היינו עושים שיעור. לא פחדנו לא שיפוצצו ולא שיבוא ולא ירימו ידיים. אנחנו לא מפחדים מאף אחד. מי שגבר יבוא ויגיד בפנים כל מה שצריך. אבל ככה בשביל הכלל אנחנו זזנו מהזה שלנו. ליאל, סגור שם השאר? תראה אם סגור שם. סגרת? כן, לא, רק תנעד שם. בסדר?
ודבר זה נשמע קל בהבנה, אמנם קשה לבני אדם להכניס זה על ליבם עד מאוד. כלומר, הכנסת המחשבה ועצם הידיעה שהם פועלים ופעלו כל כך הרבה בחייהם, והשתדלו כל כך הרבה בדברים הקשורים לגופם ולנפשם. לך תגיד לבן אדם ש-15 שנה עושה ספורט, רץ מרתון, מתאמץ, לא, ותגיד לו, תשמע, כל הבריאות שלך, מה שאתה חי ובריא ובדיקות דם יוצאות טובות, דל לך, בסדר, עשית ספורט, אשריך, אבל זה לא מזה. זה הכל מעט השם שהוא שומר אותך, כי עשית את ההשתדלות. אבל אגיד לך, מה? איך זה יכול להיות? מי אתה? מה אתה? וכו' וכו'. ואחרי כל זה באים לאדם ואומרים לו, כל ההשתדלות שעשית, אמנם עשית מצווה גדולה, אבל זה שום דבר לא בגלל ההשתדלות. ועל זה הזיר ואמר, ורם לבבך, ושכחת את אדוני אלוהיך, המוציאך מארץ מצרים, מבית עבדים, שימו לב, ורם לבבך, ושכחת. שימו לב מה זה הדבר היפה הזה שיש באותו פסוק. רום הלב, מה גורם לאדם? שכחת השם. לא עזיבת התורה והמצוות, שימו לב. המוליכך במדבר הגדול והנורא, נחס, שרף והקרב וצמאון אשר אין מים. היית במדבר, 40 שנה, עלה לך שם מים. המוציא לך מים מצור החלמיש. מה זה צור החלמיש? מוציא לך מים ממה? מאבן. אבן, אתה עכשיו לא תותן פה מכה באבן, יוצא לך מים. ניסי ניסים. המאכילך מן במדבר אשר לא ידעו נבותיך. אפילו האבות שלך, אברהם, יצחק ויעקב, לא ידעו מה זה מן. אתה יודע מה זה מן. אתה יודע להכניס כל טעם שאתה רוצה, יש לך בפה. אז מה, לא ראית את כל זה? איך תבוא ותאמר, אני עשיתי? איך תבוא ותאמר בידיים שלי, הנה, חמש אצבעות האלה עשו? סיפרתי לכם כבר, רבנו בחיי מספר, שהיה אחד, שהיה לבלר והיה סופר, ויום אחד שאלו אותו, מה פרנסתך? איך אתה נוסע בעגלה כזאת יפה? אמר להם, כל יוד ידי כותבת, עשיר אני. אני, ברוך השם, שמח. מה קרה? לעת ערב נקראת ידו. היד שלו עפה מהמקום. בא איזה עגלה, חתכה לו את היד. למה? יכול להיות הסופר סתם והכל. ייחסת את מה שיש לך ליד. ייחסת את החוכמה שלך למוח, לחשיבה שלך, לכלים שלך. לא ייחסת את זה לשם פה, נכשלת. למען ענותך ולמען נסותך, להטיבך באחריתך. הבאתי לך מן שלא צריך לעשות איתו כלום. בוא נראה אם תייחס הכל אליי. ואמרת בלבבך, כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה? וזכרת את אדוני אלוהיך? באת להגיד בלב שאתה עשית משהו? תזכור, כי הוא הנותן לך כוח לעשות חיל, למענקים את בריתו אשר נשבע לאבותיך כיום הזה. והיה עם שכוח תשכח את אדוני אלוהיך, והלכת אחרי אלוהים אחרים ועבדתם, והשתחווית להם. עידותי בכם היום כי אבות טוב ודון. אני אעבד אתכם, תלכו אחרי פרצופים, אחרי דברים קבליים של זימה, אחרי דברים של סטייה, לומר על הבורא יתברך מזדווג, רחם, משגל, ביצים, ועל זה אתם באים ויוצאים ואתם אומרים שאנחנו כופרים, אתם הרסתם. תכף אנחנו נראה שוט הרשבש, סימן קוף פי חץ, סימן קוף פי תת, עושה להם בית ספר. אתם באים ואומרים שאנחנו לא בסדר, אתם לא עשיתם כבוד לאביכם שבשמיים. אתם אמרתם שהוא מזדבג, אתם אמרתם שהוא פרצוף. אין מילה אחרת, כל מי שרואה את זה ושותק, אמרתי יום לאשתי, הם לא יעצרו אותי מלדבר. כל מה שאני אוכל לעשות אני אעשה. כל מי שביזה את אבי שבשמיים, כל מי שאמר שהוא מזדבג ויש לו אישה, ואחרי זה תרצו שהוא משפיע ומושפע וכו' וכו', חירוף וניעוץ. אסור לאף יהודי לשתוק על זה לעולם ואף פעם, בכל מקום. צריך לפרסם את זה, את התואבות שלהם, את הדברים שהם אמרו כלפי הבורא יתברך. זה דברים עצומים. הרמב״ם שואל במורה, אומר שמרים, משה ואהרון, הם מתו באיזה מיטה? הם מתו במיטת נשיקה. על משה ואהרון כתוב שהם מתו על פי השם. למה לא כתוב על מרים שהיא מתה על פי השם? אה? אין ראוי לומר שהקדוש ברוך הוא, זה רק משל, גם את אהרון ומשה הוא לא נשק בפה. אלא מה? אין ראוי לומר שהשם נותן נשיקה לאישה, אפילו במשל. אלה באים ואומרים, לא, הוא מזדבן. אנחנו עכשיו, אנחנו פועלים לחמם את הכוחות שם למעלה, חימומים אצל השם, לגרות אותו לאשתו. בגלל נשיקה זה משל שמתו ב... זה בהשגה גבוהה, תכף נביא את המורה הזה. והם באים ואומרים שאנחנו כופרים. הם הוציאו ספר מאיזשהו מקום, כתבו מדעת עצמם, משה דלון כתב ספר הזוהר מדעת עצמו,
זה ככה כותב רבי יצחק דמינקו, כותב ומעיד שאשתו של משה דלאון העידה שהיה כותב אישי את הספר הזה מראשו. ומה עשה כדי למכור אותו בדמים מרובים? הוא היה בזבזן. מה עשה כדי למכור אותו בדמים מרובים? פשוט יחס אותו לרשבי, והביא שם דברים קבליים, ומה אמר זיווגים על השם, והוא הרס את היהדות, ואתם נמשכתם ונמשכתם, וראיתם זה מזיר בדרך בחינת הדת, הריבש בסימן קוף נון זין, הרשבש, הבן של הרשבץ בסימן קוף פי ח' קפח קוף פי ת', ואתם עדיין ממשיכים בהבל הבלים שלכם, אתם לא עוצרים, ואתם תוקפים. אז היום כבר הם הגיעו למצב שהם שולחים עבריינים. עבריין שמתעסק בפשיעה ועולם תחתון, מאיים לבוא לכן שאולוב, שיהיה גבר ויבוא, שיבוא עד הבית גם, אני מחכה להם בשמחה רבה. אנחנו לא מפחדים מאף אחד. אני אמרתי היום לגבאים שאנחנו היינו מוכנים לבוא וגם החבר'ה פה היו מוכנים. אנחנו לא מפחדים. אנחנו אומרים את האמת של השם, נמרוד היה גם עולם תחתון, לא לשכוח. ומה קרה איתו בסוף? הוא הקים את כל הבנייה החופשית של היום וכל האילומינטי וכל מה שיש היום זה הוא. הוא בונה חופשי ראשון היה. זה מה שהוא עשה. אז אדם רואה דבר כזה, איך הוא ישתוק? איך הוא לא ידבר? איך הוא לא יפיץ את זה לאחרים, את השקר הנתעב שעשו פה על הקדוש ברוך הוא? אז זה 700 שנה, 750 שנה של שקר עצום. אפילו בעלי הספירות לא דיברו במושגים כאלו, בעלי הספירות הראשונות לא דיברו בדברים האלו. אלו באו וחירפו והרסו, ומי בסוף כופר? אנחנו. אני אומר לכם שב-750 שנה האחרונות, הקט הזאת שלהם, הם היו רוצחים אנשים שקמו נגדם. בוודאי לי, כי הם גם העלימו ספרים שלהם. אחד אתם יכולים לראות, רבי יעקב אבולעפיה, ואני בטוח שבאיזשהו מצב הם העלימו אותו. הם עשו שם משהו כדי להעלים אותו, כדי שהוא ישתוק. מאפיות. אני אומר לכם, הם מאפיות לכל דבר. למה? הם מרגישים שאתה נוגע להם במאני שלהם, בכסף שלהם. הרי לא אכפת להם מציבור. אתם יכולים לראות אותם דנים בשאלות על זמרים, מחניפים לזמרים, יושבים עם זמרים, ופתאום שולחים להם קמאות שיעזרו לו להיות יותר טוב במופע. הרי הוא צריך להצליח להחתית הרבים, נכון? השולחים לזמר כמאה שהוא יצליח להחתית הרבים. אלה כופרים, לא אנחנו כופרים. אתה במקום להוכיח את הזמר שהולך להחתית ב-10-20 הופעות מיליון איש ברציף, כל הופעה כמה? 40-50? 30? 30 כפול 10-20 הופעות זה 600 אלף איש. האדם הזה הולך להחתית 600 אלף איש לגרום לבחורות ובנות ישראל א' לשמוע שירי תועבה, ב' להיות במעורב, ג' להגיע לחדר המיטות, ד' להגיע לבגידות, א' לעשות שם אשת איש, יש דברים חמורים מאוד, אם זה לא אשת איש זה נגיד, ואתם שולחים להם כמאות שהם יצליחו? רוב ישראל במעמד. כן, 660 ריבו במעמד, רק זה לכמה זמן, כדי שלא תצטרך לברך שם ברוך המחתי ל-660 ריבו. בכל אופן, אז הם הכופרים. כופר זה מי שמעלל רשעים ואומר, הנה, תמשיך בהופעה שלך, העיקר תייחצן לנו את הקמאה. בושה וחרפה. זו הבושה וחרפה הכי גדולה, שעם ישראל לא יודע להבחין בין הטוב לרע. ולכן אומר, וכגויים אשר אדוני מעביד מפניכם, שאנחנו באים לארץ, את מי הקדוש ברוך הוא מעביד? את מי הוא מעביד? את הגויים, אם אנחנו עושים רצונו. כן טוב ודון, עקב לא תשמעון בכל אדוני אלוהיכם. כמו שאני מעביד את הגויים והפלתי את יריחו, ככה אני אשרש את כולכם. תהיו יהודים, תהיו בנים של אברהם אבינו, מי שאתם רוצים. אם אתם לא תעשו את רצוני, אני אגמור אתכם. פסוקים מפורשים. כתוב בתורה, דברים פרק ח', פסוק י' ח'. כגויים אשר אדוני מעמיד בפניכם. כן טוב ודון, עקב לא תשמעון בכל אדוני אלוהיכם. מה שהיה בבארי? מה זה נקרא? להעביד אותם. איזה אכזריות, איזה רוע, איפה השם? השם פה, השם רואה, השם צופה, והשם נותן לזה לקרות, כי הייתם רעים. קשה לומר השם עשה את זה כי יש בחירה. השם נתן לזה לקרות. הם היו רשעים במעשים שלהם, מגלגלים חובה על ידי חייו, אבל השם לא מנע. למה לא מנע את הסבל הרע? כביכול, מה זה שוכן? שוכן זה מלשון שכינה, שכינה זה מלשון שוכן, נמצא. השם מסיר את שכינתו, יאללה, עשו בכם מה שרוצים. אישה יחרטו לה את הדדיים, חתכו לנשים דדיים, חתכו להם, גופות חתכו, הורידו, הוציאו לב, אכלו לב. מאיפה זה בא? זה מה שכתוב, עובדת עבודת בדום, לא ישאיר לכם כלום. והנה השם יתברך מזהיר בפסוקים אלה, שכאשר האדם יצליח בפעולותיו אשר עושה בזה העולם, ייתכן וירום לבבו, וחלילה כאשר ירום לבבו, בוודאי שישכח את השם יתברך. עצם זה שרם לבבך, שימו לב, זה שכחת השם. לא כתוב ורם לבבך, ועבדת עבודה זרה, ושכחת את השם. שימו לב איך כתוב, ורם לבבך, זה שכחת השם.
מי זה יכול להיות? זה אדם שצריך לזרוק את התורה והמצוות, שי? מי זה יכול להיות? אדם שאומר תורה ומצוות, הכל כולל הכל יש לו. אבל מה? הוא מייחס דברים אליו. אני פעלתי, אני עשיתי, אני מפעיל, אני פועל וכו' וכו'. זה נקרא שכחת השם. וכן רואים את אלו הדברים קורים לאנשי ציבור, או לאנשים שקיבלו מעמד אצל קהל. פתאום הרב הזה היה כזה נמוך, פתאום בא לו קהל, אני ואני וסבתא שלי ואני, וכמה אני פועל וכמה אני נותן וכמה זה וכפרה וחיים וזה. והגאווה מתחילה לעלות. איפה הענווה? בשביל מה קיבלת קהל? קיבלת ניסיון. בוא נראה אם תעמוד בו. הלב שלהם נהיה רם, כלומר מתמלא בגאווה. ולא מדוע איזה גאווה מדובר פה? גאווה על השם? מה הגאווה שמדוברת פה? מה זה אומר? הוא יודע שיש השם, אבל השם, אתה עשית ואני עשיתי. הגאווה זה לא אומר שאני יותר טוב מהשם. אנחנו שותפים, לא רק אתה. לא רק אתה קיים, יש כוח אחר מלבדך. אני החלטתי שאני תקרא... בדיוק, בדיוק. כאילו אחד ממעשיו או פעולותיו הביאו לו את השפע אשר יש לו. וזה מה שבא רבנו בחי אל האזיר. הוא אומר שברגע שאתה יש לך מצוות ההשתדלות, אתה יכול לבוא ולהתבלבל ולהגיד, רגע, רגע, אם השתדלתי, לא פעלתי? אם השתדלתי, אין בזה משהו ממני? לא. זה העזרה, לא. אבל אתה עושה, אתה עושה ואתה רואה שאתה פועל. מה, תגיד, זה לא ממני? זה הביטחון. יש לזה תשובה. מה? הרי שאני עושה פעולה, בוא נגיד, אני עכשיו הולך לעבוד. אני עובד במשאית, אני עובד קשה. אז בגלל שאני עובד קשה, אני מעריך את זה. אני אומר, וואלה, מה שהקדוש ברוך הוא עושה לי, אז אני מעריך אותו, אני מכיר לו טובה. יפה. אבל אם אני מכיר, אומר, אני באותו ביחד, זה... איך אני יכול להיות באותו דרגה? כן, כן, צריך. גם מה שאנחנו אומרים כל יום... הוא מיד מזהיר הבורא ואומר, אל תשכח מי יוציא אותך ממצרים, מי יוציא את אבותיך ממצרים, מי סייע בידך לצאת ממקום שבוי, ממקום של עבדות למקום של חירות. כל יום אתה מניח תפילין. מה כתוב בהם? והיה כי אביך, וקדש, וקדש, והיה כי אביך וכו'. וכל הפרשיות האלה במה מדברות? בעניין של יציאת מצרים. ואם לא היה מוציא, הוא יתברך את אבותינו ממצרים, עד היום היינו משתעבדים בפרך. ולכן אמר, והיה אם שכוח תשכוח את אדוני אלוהיך. כלומר, עצם המחשבה שבכוח האדם לפעול דבר מעצמו בענייני הגוף ושמירתו, זו שכחה. מי כותב את זה? קיבלנו לדעת את ספורנו. הספורנו כותב ככה, והיה אם שכוח תשכח, אומר הספורנו ומסביר, וזה יקרה כאשר תייחס הצלחתך אל כוחך. זהו. הספורנו מסכם את זה במילים. כל ייחוס של האדם לגבי הצלחתו למזער ולמקצת מכוחו, שכחת השם. וואי, וכמה זה קשה, וואי, וואי, וואי. כמה זה קשה, אישה עובדת כל החודש, והכל זורם, ומרוויחה יותר מבעלה. מה יכולה להגיד? תראה כמה אני הרווחתי. וואי, וואי, תראי כמה אני מרוויח, כמה הבאתי הביתה. וואי, וואי, וואי. כמה אפשר לי כאסור, בחיים שלא תוציא מילה כזאת מהפה, כי הולך אותך עניות חודשיים. צריך לבדוק את זה. אם אמרת את זה בעבר, צריך לעשות תשובה. אם אמרת את זה לפני שבוע, שבועיים, שלוש, משהו ממך, הקדוש ברוך הוא נתן לך קושי, תחזור בתשובה. מה זה זרקת אותי, אמרת שמשהו ממך? מי אמר את זה? שימו לב, אומר דוד המלך ומברך את השם. ויברך דוד את אדוני לעיני כל הקהל. מה זה ויברך? עכשיו ברך את השם. מה זה ויברך? שיבח אותו, אני משבח את השם. ויאמר דוד, ברוך אתה אדוני, אלוהי ישראל אבינו. מה זה אלוהי ישראל אבינו? אבינו זה אלוהי ישראל? על מי דיבר פה? ברוך אתה אדוני, אלוהי ישראל אבינו. אלוהי ישראל אבינו זה השם. כי ישראל הולך על אלוהי ישראל. לא, ישראל, תכף אנחנו נראה, הרד"ק מסביר, זה יעקב. למה הכניס פה את יעקב אבינו? למה לא אמר אברהם? למה לא אמר יצחק? שלם. למה אותו דווקא? הוא ישליח הכל על השם. לא, שימו לב. שימו לב במה זה מדובר פה בפסוקים, ואולי תעשו את החשבון. מעולם ועד עולם, לך אדוני הגדולה. איפה אומר את זה דוד המלך? במעמד מי? בונים עכשיו את הבית, בית המקדש. דוד המלך עומד בעיני כולם, ומה? ועכשיו אומר לכולם את הדבר הזה. תדע לך, לך אדוני הגדולה והגבורה והתפארת והנצח והעוד. ככל בשמיים ובארץ, לך אדוני הממלכה. והמתנשא לכל לראש, הכל שלך, כלום לא שלנו. והעושר והכבוד מלפניך ואתה מושל בכל. ובידך כוח וגבורה, ובידך לגדל ולחזק לכל. תמוס מילים, דוד המלך במעמד כולם, הוא מלך. שלא תחשבו שאני משהו. ואתה אלוהינו מדהים אנחנו לך.
ומעללים לשם תפארתך. וכי מי אני? ומי עמי? כי נעצור. כוח להתנדב כזאת? אנחנו יכולים לבנות את בית המקדש אם לא נתת לנו כוח? אנחנו יכולים להתחיל את החפירות אם אין לנו כוח בידיים? מי אנחנו? למה הוא אומר להם את זה במעמד הזה? עכשיו בונים, אנחנו בונים בית לשם. כבוד. הנה, תראה כל זה, תראו, כל זה זה שלי, אני בניתי את המנורה, אני שמתי את ההיכל, שימו לי שמות פה, שימו לי שמות שם, תפרסמו את השם שלי, תראו כמה בניתי, כמה תרמתי, כל הבית בית הכנסת שמות שלו. למה? הנה, אני עשיתי. מישהו יכול להגיד לו, אני עשיתי? מה רגע, השם לא רואה שאתה עשית, למה צריך לכתוב? למה צריך לכתוב? אני אף פעם לא מבין את הדבר הזה, למה? לא, בלי, אם לא יכתבו, לא יהיה לי הצלחה. לא הבנתי, השם לא רואה, למה צריך לכתוב על כיסאות? למה צריך לעשות כיסאות עם שם? למה? בגלל זה סגרו בתי כנסיות בקורונה. איי, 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 כי ממך הכל, ומידך נתנו לך. אנחנו בונים דברים, אנחנו מביאים כסף לבית המקדש. הכל זה עםך, מי אנחנו? יכולנו לעשות משהו? אומר דוד המלך, כי גרים אנחנו לפניך ותושבים ככל אבותינו. קצל ימינו על הארץ ואין מקווה. אדוני אלוהינו, כל הימון הזה אשר הכינונו לבנות לך בית לשם קודשך, מידך הוא, ולך הכל. כל מי שבנה פה את הבית, הם לא עשיתם שום דבר וכלום, הכל מיד השם. ברור? תראה מה זה בתור מלך לבוא ולהגיד דבר כזה, בשפלות כזאת? תגיד לי, אתה ראית פעם את הראש הממשלה שלך, ראית אותו פעם מדבר בענווה כזאת? אה? עשיתי וחילצתי והייתי שותף לזה, אה? רבנים לא מדברים בצורה כזאת. אני ואנחנו נהיה ציר פילדלפי בפילדלפי וכולי וכולי וכולי. אין ענבה, לא תמצא ענבה. אבל מדברים יותר גרוע, אומרים שבעבירות זה הקדוש ברוך הוא. במצוות הם לא אומרים כלום, במצוות זה אני. איי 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 איי, אומר דוד המלך, וידעתי אלוהי כי אתה בוחן לבב ומשרים תרצה. אני ביושר לבבי התנדבתי כל אלה. אומר, אתה עכשיו שאני אומר את זה, אתה יודע שכל מה שהתנדבתי זה לא בשביל גדולה, לא בשביל שיגידו שאני בניתי, ולא בשביל שיהיה לי כבוד. אתה יודע שהלב שלי נקי, אתה יודע שעשיתי את זה רק בשבילך. איזה דבר. ואתה עמך נמצאו פה, ראיתי בשמחה להתנדב לך. שימו לב, הוא לא אמר ראיתי בלבבם שהם בשמחה. מה הוא אמר? ראיתי בשמחה להתנדב לך. שואל הרד"ק, למה? למה על עצמו הוא אמר, אתה ידעת לבבי? ועל האחרים הוא לא אמר לבבם. אתה ראית שאני ראה, אומר מה? ואתה עמך נמצאו פה, ראיתי בשמחה. לא אמר, ראיתי את ליבם, נקי. יפה מאוד, אומר הרד"ק במקום, כי דוד המלך לא יכול לדעת מחשבות ליבם. לכן הוא ראה את החיצוניות שלהם שהם התנדבו בשמחה לעשות מצווה, אז הוא אמר לבורא עולם, תראה, אתה יודע אם זה באמת בלב שלם. אני לא, אבל אני אומר מהעיניים שלי מה שראיתי. זאת אומרת, דוד המלך לא יודע מה יש במחשבות הלב, כל שכן שהארי לא ידע מה אתה חושב בלב. פשוט, חשבון פשוט. אם דוד מלך ישראל לא ידע, אם שמואל הנביא לא ידע, גם הארי לא ידע. לא בושה, לא בושה להודות על האמת. והם באים אומרים לך, הרב חן כופר, למה? הוא אומר שהארי לא יודע מחשבות הלב. אני אומר יסודות התורה, במה אני כופר? רבי יוסף אבולעפיה אומר את זה. מי? יעקב. רבי יעקב אומר את זה, שמה שאמר, הוא הגזים בה, הוא מדבר את התפורש, כאילו. כן. הוא היה חי איתם ביחד. נכון. הוא אמר, זה לא נכון. כן, סתם מפריזים. כן. תמיד עושים, תמיד משהו. כי אם יש לך 100,000, או יש לך כמה מיליארדים, זה לא דומה. יותר יהיו קנועים אליכם כמה מיליארדים. איי, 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 וכתב הרד"ק, שמה שאמר דוד המלך אלוהי ישראל אבינו, מילת אבינו חוזרת אל ישראל, ולא על הבורא יתברך. למה ייחס את יעקב לפה? ומה שזכר את יעקב אבינו שנקרא ישראל בעניין בניין הבית, ולפי שיעקב אבינו אמר תחילה, אני נודר נדר לבנות בית אלוהים. יעקב הביא את הדבר הזה לבנות בית לשם. דוד המלך לא שכח את ההבטחה, את מה שביקש יעקב. ייחס את זה אליו, אל האבות הקדושים. כמו שכתוב, והאבן הזאת, אשר שמתים הצבא, יהיה בית אלוהים. בגלל זה אמר אלוהי ישראל, הוא שרצה לבנות את הבית.
ובבראשית רבה מפרש כי על שם הנדבה אשר התנדבו יעקב, זכרו ישראל אביהם, שהוא היה תחילה לנודרים, שנאמר וידר יעקב נדר למור. מהו למור? למור לדורות, שיהיו נודרים בעת צרתם. יעקב פתח בנדר תחילה, לפיכך כל מי שהוא נודר לא יהיה תולה את הנדר אלא בו ביעקב אבינו. ואמר דוד המלך לבורא יתברך והילל לו ואומר, כל הגדולה הזאת והגבורה שהייתה לי והניצוח שהיה לי על כל הגויים והתפארת, הכל הוא, כולל הכל, הוא ממך ומידך נתנו לך. אין לי שום דבר משלי במעמד כל עם ישראל. כן, סגי. אבל אז היה להם פעם בתקופה של כל הראשונים, כן. אתה יודע, הרב, אנחנו דיברת על המן. כן. הרי איך רואים שבני ישראל זלזלו במן? הרי המן היה מהשמיים. נפשנו קצה בלחם הקלוקל. מה הקדוש ברוך הוא עשה לנו? כל היום אנחנו אומרים? מה? ברוך אתה השם אל כל מלך עולם, המוציא לחם מן הארץ. מי שאומר שהלחם הוא מהארץ הוא מין. בגלל זה להגיד, מה זה להזכיר לנו את שזלזלנו בלחם. שפה, שנייה. עכשיו, גם יש לי, אני באמת, אני לימדו אותי. בדיוק, כל העניין של הסוד, של הידיעת השם, המהלכים שלו, איך הוא פועל בעולם, זה בשבילך שאתה תשיג אותו יותר, לא שאתה תהיה מקובל. כמו אברהם אבינו שהשיג את הקדוש ברוך הוא. אל תחזיק טובה לעצמך. בדיוק, אל תחזיק טובה לעצמך, עד ימותך, לא, עד ימותך כתנו. כי לכך נוצרת, כן, אנחנו לא, אני לא מבין איך עוד אנשים שקוראים, הם יודעים שכותבים עליהם את המילים האלו, והם לא מוכים, כאילו, מסכימים. נכון? אתה אומר שלומדים את זה מאברהם אבינו, כי על אברהם אבינו הוא ידע את כל מעשה מרכבה. ומה אצלו המעשה מרכבה? זה שלדעת את הקדוש ברוך הוא. ידע את המהלכים שלו. כן, הוא הבין. לא, אי אפשר לדעת את הכל, גם משה רבינו לא השיג הכל. לא, לא התכוון, גם אברהם אבינו בכלל לא התכוון לדעת הכל. הוא ראה את השמש שולד, הוא אמר, וואלה, הקדוש ברוך הוא שולד. זה מה שזה, זה מעשה בראשית. לאחר מכן הוא התעלה בדרגה וכבר הבין כנראה גם מעשה מרכבה. עניינים מעטים של מעשה מרכבה. כן. כל מה שאנחנו לומדים בשבעה חודשי האחרונות, הרוב מקולקל, כי בעצם בשבת הבנתי, הרוב מקולקל, איך מבינים את זה? ברגע שאתה מסתכל ואתה רואה כל מיני אנשים שמאמינים שיש כבר משיח מסוים, שיש מישהו שיכול להוציא אותך מגיהנם, כל מיני דברים כאלה, אז בעצם אתה מבין שיש מישהו שיש לו כוח, כמו שאתה אומר שיש משיח, שאמרנו שאין אמונם לחשבי קצים, נכון. וזה מה שכתוב בדור האחרון, שמי שירצה להיות פרוש וירצה להיות מורם מעם, עליו יצחקו. כך כתוב נראה לי בתלמוד. והנה כעת מובן מה שאמר שלמה המלך, תואבת אדוני כל גבע הלב, יד ליד לא ינקה, וכתב בספר העיקרים. אתם מה זה הספר הזה, ספר העיקרים? לחכם לפני 600 שנה, הרב יחיא קפח בספר מלחמות השם, מחזיק ממנו מאוד. הוא משתמש הרבה נגדו, הוא משתמש איתו הרבה נגד ספר הזוהר. מביא הוכחות איך... אין איך ספר הזוהר, אין שממונת הייחוד. אז אומר ספר העיקרים לרבי יוסף אלבו, ספר העיקרים מאמר ב' פרק י' ד', ואומנם מה שנמצא כתוב, ייחס אליו יתברך הגאווה, אם היותה מידה מגונה באדם. זאת אומרת, כתוב שהקדוש ברוך הוא, אשר אדוני מלאך, גאות לבש. מה, הקדוש ברוך הוא יש לו גאווה? אז אומר ספר העיקרים, כמו שאמר הכתוב, תואבת אדוני כל גבלב, זה על האדם. הטעם בזה כי אין ראוי לאדם להתגאות בשום שלמות ולא בשום מעלה, כי הכל בא מאת השם. ואין ראוי לאדם שיתגאה במה שאינו שלו. הרי הגוף שלך, הגוף שלו שלך, היד לא שלך, העיניים לא שלך. של מי זה? הכל של השם יתברך. אז אומר פשוט, חשבון פשוט. לכן אמר שלמי מגיע גאווה כביכול לשם יתברך, שלך לא מגיע כלום. כי על החוכמה אמר הכתוב, כי אדוני ייתן חוכמה. ואמר משיב חכמים אחור ודעתם מסחל. הרי שבער שאין חוכמת אדם כלום, וכי החוכמה באה מהשם ולא מזולתו. וכן העושר, כסף, אין ראוי אדם שיתגאה בו, כי אינו שלו.
כמו שאמר דוד, כי עמך הכל, ותחת לנו לך, וכן המלכות, ועל כן המתגאה במה שאינו שלו, ראוי שתוסר ממנו אותה מעלה. בין אישה מתגאה ביופי שלה, בין בן אדם מתגאה בכוח שלו, בין בן אדם אומר אני חזק, ראוי שתוסר ממנו אותה מעלה. למה? למה זה לא טוב שישאר לו הדבר אם הוא מתגאה עליו? למה? למה רון? אם עכשיו הוא יתגאה במשהו וזה יישאר שלו, מה לא בסדר פה? אומר הרב, להורות שאין הכבוד והמעלה אליו מצד עצמו, אלא מהשם הוא ברצונו. שאדם יתגאה על משהו אמור להפסיד. וכשהוא מפסיד, מה הוא מבין? טעיתי, זה לא שלי, זה של השם. זה יגרום לך לחזור בתשובה. אבל אם אתה תהיה גאווה, גאווה ואגב, ואתה לא תפסיד, אני מכיר אישה שהתגאתה על היופי שלה, והדליק את הגז, לא הלך לה כמה שניות, אתם יודעים, שלא הולך כמה שניות, היא אומרת שנשרף לה כל השיער. היא אומרת שבאותו יום היא מחקה את כל התמונות מהאינסטוש. כל השיער נשרף לה. זה אחד לקורה, שהקדוש ברוך הוא כנראה רואה איזה זכות אבות, לא יודע מה, יודע את החשבונות שלו, כל השיער נשרף. פחד, כי שיער נשרף ברגע, שיער זה דבר דליק, שתי שניות. פחד, לא נשאר שיער. כל מחקה אמרה, אני לא משחק את משחקי עם השם. איך אפשר לראות דברים כאלה? כמו שאמרתם מקודם, אנשים ראו קורונה, ראו איך אנשים מתחסלים, ראו דום לב, יש פה עוד איך קוראים דיפלבלטור של החייאה והכל, מחלקים פה ברחובות לכולם, אמבולנסים תמיד, ועדיין העם הזה נשאר עיקש, איי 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 איי, וכן בנגיד צור, על שהיה מתגאה לומר שהוא אל, שמעתם על נגיד צור? הוא אמר על עצמו שהוא אל, הוא בורא עולם, לא שמעתם על זה? כתוב בחזקאל פרק הכוח, פסוק א' י' ויהי דבר אדוני אליי לאמור, בן אדם, תמיד שכתוב נבואה בן אדם, מי זה? יחזקאל, למה? הוא היה בן אדם. הוא נאמר עליו בן אדם. לעולם יהיה אדם. הוא היה בן אדם. בן אדם, אמור לנגיד צור, כה אמר אדוני אלוהים, יען גבה ליבך ודומר, אל אני, מושב אלוהים ישבתי בלב ימים. מה ההבדל בין ימים לבין ימים? ים. יש ימים, מלשון, ראשון, שני, שלישי, אבל אם אני אומר ימים, זה ים. אז הוא אמר, אני אלוהים בים, אני מושל בים. בן אדם אומר, איך השם אוהב את אלה, איי, איי, איי. ואתה אדם, אומר לו השם, ולא אל, ותיתן לי בך כלב אלוהים, אומר לו השם. הנה חכם אתה מדניאל, כל סתום לא עממוך, בחוכמתך או בתבונתך עשית לך חיל, ותרע זהב וכסף באוצרותיך. ברוב חוכמתך, ברוחלתך, הרבית חיליך, ויגבל לבבך בחיליך. לכן כה אמר אדוני אלוהים, יען תיתך את לבבך כלב אלוהים, לכן הנני מביא עליך זרים, עריצי גויים, והריקו חרבותם על יופי חוכמתך, וחיללו יפעתך, אני אשמיד אותך. כל מי שיתגאה על הבריאות, כל מי שיתגאה על אחרים, מורד הוא במלכות שמיים. אתה יודע מה זה? אתה מורד במלכות שמיים. אתה אומר שמשהו שלי. זאת אומרת, עם כל ההשתדלות שבן אדם עושה והוא הולך לעבוד, מה הוא צריך לזכור כל הזמן? אני כלום, נתתי צדקה מיליון שקל. אני לא עשיתי כלום. חס וחלילה לומר שאני הבאתי. כלום, זה רק אני העברתי. העברתי מלמעלה אליך. כלום לא עשיתי. כלום לא שלי. כמה זה קשה הדבר הזה. הכל מתחיל מהחוכמה של בן אדם. כאילו יש חוכמה. כמו שכתוב, חוכמת אדם תאיר פניו. נכון, נכון. ויש חוכמה שיכולה להפיל את האדם. נכון. לכן גם כתוב ש... על הנחש כתוב. על הנחש כתוב. לרוב החריפות שלו, שם הייתה נפילתו. פח בפום נשמע... מה שנפח, ממנו נפח. זה אין דבר כזה, זה הגשמה, אסור לדבר ככה. לא, הקדוש ברוך הוא לא נופח, אלא זה דבר עכשיו... כמו שאתה אומר, מיטת נשיקה. הכוונה הוא לוקח אותו בצורה שלמה. לא, מיטת נשיקה זה מדבר על... הרמב״ם מסביר מה זה מיטת נשיקה, לפני שאדם קרוב למוות, הרי ככל שאדם רחוק מהחומר, כך הוא יותר קרוב למושכל. ככל שאדם קרוב לחומר, הוא לא יכול להיות במושכל. בן אדם שמעודד קבוצות כדורגל, בן אדם שנמצא במועדונים, בן אדם שעושה סמים, בן אדם שהולך לחופי ים וגולש כל יום, הוא לא יכול להבין תורה. אי אפשר, הוא לא יכול להבין באמת מהי תורה. בן אדם שדבוק בחומר, רמת השכל שלו יורדת. בן אדם שמנותק מהחומר, רמת השכל שלו עולה. אדם שקרוב למוות שלו, מה עכשיו הוא קרוב להתנתקות מהחומר?
שעה, שעתיים, 10 שעות לפני המוות, הוא מנותק מהחומר. מה עולה אצלו? רמת השכל. זה נקרא מיטת נשיקה. אצל משה ואהרון ומרים, במוות שלהם הם הגיעו להשגה כזאת גדולה ועילאית, שהקדוש ברוך הוא קרא לזה, הקדוש ברוך הוא קרא לזה מיטת נשיקה. משום שהוא נשק, נצמד, כאילו יתקרב יותר לשכל. כן, אולי, יפה, זה יפה. הוא כותב את זה נדב שם? לא, הוא מביא את הפסוק. עוד דבר נתתינו. אצלנו באשקלון איזה אחד שתרם לכנסת, כן. את הסכום של הבית, הוא ראה שיש שטח של בית כנסת ואין להם כסף, כן. הוא מכר את הבית שלו ממול הבית כנסת בשביל שיהיה כאילו בית. וואי. כן. בן אדם שלא לא היה בית הכנסת, והוא מכר את הבית ש... בית שלו, 1,000,000 שקל, כי הוא תרם לבית כנסת. וואי, איזה זכות. מה זה שעה אחת? באיגרת של הרמב״ם לתלמידו יוסף, כותב הרמב״ם לתלמידו, ממה שאתה צריך לדעת בני, באמיתת אמונתי. מה זה אמיתת אמונתי? אני נשבע בתורת משה רבנו, שאין לי ספק מכל העניינים שהזכרת במכתבך, ואני בטוח שכך יראה, ואין אני חושד אותך שאתה משקר, אלא שאין מידותיי כמידותיך, כי אני מוחל על כבודי מאוד. אמנם, אתה אינך יכול להתאפק, אבל אני... חינכוני הגיל והניסיון, נוסף למה שמחייב העיון. מה זה העיון? שאין להגיב לאנשים מתרעמים ומבזים ומשמיצים. ודע, שאני לא חיברתי ספר הזה, איזה ספר? הרי איזה ספר הכי הרבה יצאו על הרמב״ם? משנה תורה. למה? כי זה הספר שכולם מכינו בו. כי לא היה ספר כזה מבריאת העולם. זאת אומרת, לא הייתה תורה סדורה ומקובצת בספר אחד, כולל כל ההלכות, כולל כל המצוות, כולל כל המעשים שאדם צריך לעשות ויודע, עד ימות משיח, כמו ספר משנה תורה. אז איך אתה מוריד מישהו? אתה אומר שהספר הזה לא שווה כלום, סתם. זה הצגה, כל הספר הזה, בסדר? אז אומר, ודע שאני לא חיברתי ספר זה כדי להתגדל בו בישראל, ולא כדי שיתפרסם שמי, שאז אם תהיה כוונתי לגדל את שמי, ייצר לי, כאשר מבזים אותי. אם לא תתקיים מטרתי, אשר בגללה חיברתי. איך אתה יודע אם בן אדם, כשמבזים אותו, אז אכפת לו מעצמו. אם הוא מתבאס, צועקים עליו, הוא מתבאס, הוא לא נשאר שמח. אז הוא אומר, זה בשבילי. אבל אם אנחנו עושים הכל בשביל השם, ובן אדם מבזה אותך, אז לא אכפת לך. למה לא אכפת לך? כי הוא לא מבזה אותי, הוא מבזה את עצמו. מי שירד על משנה תורה לא ביזה את הרמב״ם, ביזה את עצמו. הוא הרס את החיים שלו. אז אומר הרמב״ם, אלא חיברתיו תחילה בשבילי, והשם יודע לעצמי, כדי להתפנות מן החקירה והחיפוש, למה שהזדקק לו לעת זקנה. אני אזדקן, מאיפה אני יודע אם אני אשכח עכשיו, אני אזכור את כל ההלכות. כתבתי ספר משנה תורה, בגיל 42 סיימתי אותו, כדי שאני אדע מה לעשות בגיל 70. לא בשביל פרסם אותו בכלל. לא רציתי, שימו לב. ולמען השם התעלה, לפי שאני באמת כנו קינאתי לשם. ולכן עשיתי מה שעשיתי ופרסמתי זאת ברבים. ומדוע אתה מתפלא על התנהגותו של מי שביזני? בדומה למידות הללו. אותו שחונך מצעירותו באשליה שאין בדור כמוהו? איך אתה רוצה להוכיח אותו? הוא אין כמוהו, הוא חושב שהוא הכי גדול בעולם. וסיור בכך הזקנה והמעלה והייחוס. ואיך אתה מודה לעצמך בני שהם יגידו לדאגת ההכרת באמת, כדי שיודע שהוא חסר ויעקור כבודו וכבוד בית אביו? נראה לך שהם יבואו ויגידו, אתה צודק? אין סיכוי בעולם, גם הם ידעו שאתה צודק, הם לא יגידו, למה? יעקר להם הכבוד, ילך להם הבית הכנסת, ילך להם הכל, הם ימותו מינים והם לא ידעו. אומר הרמב״ם, זה מה שלא יעשו כמוהו, ולא מי שיותר שלם ממנו. ואני יודע ברור שכל שנתפרסם שמי יותר, מביאו דוחק הנסיבות הוא והנועים אחריו. ככל שיותר שומעים אותי, אומר הרמב״ם, ככל שיותר אנשים קוראים בספר שלי, מביא אותו ראש ישיבה לצאת עליי יותר. וכל מי, אומר הרמב״ם, וכל מי שרוצה שתהיה לו מעלה בעיני הבריות, יצטרך להמעיט את חיבורי. אתה רוצה שיאהבו אותך, תיצאו עליי, אומר הרמב״ם. לא יאומן. ולהראות לבני אדם שהם יותר שלמים מגדל להזדקק לעיין בו. איזה הרמב״ם, הוא לא מבין כלום. כל הספר שהוא כתב לא שווה כלום. 300 מפרשים על הרמב״ם היום, כדי להבין כל עוד שהוא כתב. הם אמרו שהוא לא מבין כלום. ואף חולקים עליו, ואומרים, אילו רצה אחד מהם לחברו, היה מחבר יותר טוב ממנו. מה זה משנה תורה? אם הייתי רוצה לחבר שתיים. הלכה אחת בהלכות יסודי התורה. רק לחשוב עליה מאיפה הרמב״ם מוציא אותה. זה גאונות. יסודי התורה. אה? היד החזקה, יד שמכה אותם.
הייתי קורא שלושה פרקים לרמב״ם. נכון. שנים, 26 שנה, אתה יכול לקרוא. עד שהתחלתי, מאז ששמעתי לו פעם ראשונה, התחלתי לקרוא רק את יסודי התורה. אמרתי, בוא נקרא את יסודי התורה, מה אומר? נכון. עברית, פשוטה לקרוא. כן. אני אומר, בוא נע, אין לי יסודות. אבל אתה, אבל 26 שנה אתה קורא רמב״ם. לא, אין לי יסודות, אין לי יסודות. אני לא אומר כלום, וואלה באמת, ובכלל הרמב״ם מביא את מי צריך לחנוק, אני לא... כן. אני אומר איפה אני כותב. אני אומר, אני תלמד הרמב״ם, אל תקרא את זה, לא, שמעת כשאנחנו טועים. לא, לא, הם אומרים, הם מסבירים גם שהם קוראים את הרמב״ם, אומרים, לא, זה לא, זה אנחנו לא מסכימים, אומרים את זה. אז אומר הרמב״ם, והם אומרים, ואם מכרח הדברים לפקפק בדתיותי, ומעשה יעשו זאת, יגידו שאני נוער, יגידו שאני בכלל לא אדם יהודי, יגידו שאני נוצרי, אין להם בעיה, יגידו הכל, אומר הרמב״ם. וכל זה חי, השם בני, אינו מצער אותי, תדע לך, אני לא מצטער מזה, ואפילו ראיתיו, ונעשה בנוכחותי. ראיתי שלקחו את משנה תורה, ושרפו את משנה תורה, לא מצטער, אלא הייתי מדבר בנימוס, ושותק או עונה לפי המצב. למה? אומר הרמב״ם בצורה הכי יפה בעולם, כי אשר נעלם מהם באמת, הוא יותר חמור מזה בהרבה בשבילי. מה זה אומר? מה שהם איבדו בזה שהם שרפו? לא, לא, לא. רוצה מה? אומר הרמב״ם, הם לוקחים ספר משנה תורה, שורפים אותו. אבל יש לי כאב על משהו יותר חמור. את הערך של... נעלם להם האמת! אין להם אמת בשכל, הם לא יודעים להבחין בין אמת לשקר. זה יותר כואב לי מאשר שורפים את ספרי. אומר הרמב״ם, כי אשר נעלם מהם באמת, הוא יותר חמור מזה בהרבה בשבילי. ואין אני דואג לניצחון עצמי, כי כבודי העצמי ומידותיי לדעתי, הוא להתעלם מן השכלים, לא לנצח אותם במילים. כך אומר רבנו הטהור. והנה היום בשיעור זה מסביר רבנו, החכם השלם ואומר, כמו שאמרנו למעלה שחייב האדם להשתדל ולשמור על עצמו בעניין החיים והמוות הקשורים לבריאות גופו. כך אדם צריך לעשות השתדלות מרובה בעניין חיפוש סיבות הבריאות, הבריאות, המזון, המלבוש, הדירה, המידות הטובות, ולהרחיק שכנגדם. מה זה אומר? עכשיו בן אדם רואה שהוא לא כל כך בריא. שלום ירון היקר, תבורך. בן אדם רואה שהוא לא כל כך בריא. מה הוא צריך לעשות? אומר, תעשה את שלך בצורה הכי השתדלותית, כל מה שאתה יכול לעשות, לא בצורה שיגונית, כדי להביא את עצמך למצב בריאות. זאת אומרת, אתה יכול לבוא ולומר בתור בן תורה, מה אני צריך להתאמץ על הבריאות? מה אני צריך ללכת לרוץ? מה אני צריך להתאמן? הרבה בני תורה אומרים את זה, מה אני צריך? זה לא בשבילי. גם בחורות, גם אישה צריך לעשות ספורט, זה לא מצחיק. גם מבחינת יופי לבעלה שלא תהיה מקרר בעתיד, חלילה, גם שאחר הריונות, צריך לשמור על הגוף. באמת, יש גברים שעם השנים הם מתחילים לסנות אנשים שלהם בגלל שהם לא נראות טוב, לא נראות כמו שצריך, זה לא צחוק. עכשיו תבוא תגיד, לא, מה, אתה בעל תאווה? מה זה לא אתה בעל תאווה? גבר זה גבר, אישה זה אישה, וכל אחד צריך לשמור על טיפוחו ויופיו, וצריך להיות נקי ומסודר אחד לשני. אז יש פה השתדלות, אישה לא יכולה לומר, אני שמה כיסוי ראש, בעלי אוהב אותי. והיא תהיה בגודל גדול. אי אפשר, צריך לשמור על הבריאות. זה לא, אף אחד פה לא בא לרדת, זה הלכות מפורשות. באדם צריך לשמור על עצמו. זאת אומרת, אחד המחשבות של דווקא אנשים שקרובים לדעת, שלצערי נעורה, והם אלה שלא עושים ספורט, הם אלה שלא מתאמנים. למה? כי הם אומרים, והפוך, הם צריכים לעשות, אבל זה מה שאני שמעתי, מה הם אומרים? אני לומד תורה, השם שומר עליי. לא, לא, אומר רבנו בחי בן פקודה אסור. זה שעצם הכיסוי רוז, זה לא אומר שבעלך יהיה מואב ברגעים תהיה מלאה. לא! יש בחירה ביד האדם. אם אתה לא עושה מה שצריך לעשות, אז הקדוש ברוך הוא מעניש. עכשיו מה, תבוא, תגיד, השתגעת? אתה גם אומר עכשיו שאישה צריך... כן, מה זאת אומרת? פשוט, זה לא שיגעון. זה הלכה, זה תורה. אומר הרבנו בחי, חיפוש סיבות הבריאות. תחפש מה לא בסדר. אם... מה משנה? בית יפה, אישה יפה, דירה נעה. נכון. נכון, נכון, תכף אני אביא את זה, אין אישה אלא ליופי. המזון, המלבוש והדירה, יש לך דירה, תחפש דירה יותר טובה אם אתם צריכים, יש לך דירה קטנה, תחפש יותר טוב, כמה שאתה יכול. והמידות הטובות, מה זה המידות הטובות? איך אפשר לחפש מידות טובות? אומר הרמב״ם בהלכות דעות, בן אדם נולד, יש בן אדם נולד עצבני, יש בן אדם נולד עייף, נכון? בן אדם נולד עייף, הוא ישן 10 שעות בקושי קם בבוקר. זה נכון? יש בני אדם כאלה. אז אתה צריך תמיד לחפש לעשות במואזני משקל כיצד לטפל בבעיה שלך.
אז אם יש לך בעיית שינה, תלמד איך לטפל בה. אם יש לך בעיה של כעס, תלמד איך לטפל בה. אתה יודע שעכשיו אשתך בבית שוטפת את הבית ויש עצבים. שאת שוטפת הבית, אני לא בבית. שישה שוטפת הבית, אסור שזבוב יעבור שם. זבוב יעבור שם זה דקירה. לא נמצאים בבית, אני לא צוחק. גברים, תצאו מהבית, אישה שוטפת, לך, תתרענן. תחזור שעה, שעה וחצי, הכל יהיה טוב. שאישה מנקה היא עצבנית. אז זאת אומרת, אתה לא יכול עכשיו לבוא ולי... מה אתה צוחק, זה עצבן? אישה מנקה היא עצבנית, היא עכשיו דואגת לחלור, היא דואגת לזה. אתה לא יכול להיות שם בסביבה. אתה עכשיו, אתה מבחינתה כמו מרגל. כן, כן. כמו בנה, כמה אישה, אבל צריכה לעבוד איזה שילות עצבנית בגלל שעושה את הניקה. אין בעיה, אבל אישה, אתה עכשיו, עוד פעם, אנחנו מחפשים פתרונות להרחיק כמה שיותר מכעס, ואתה יודע שאשתך יש לה בעיה שהיא מבשלת היא עצבנית, שהיא מנקה היא עצבנית, עכשיו אל תגיד עצמה, בשביל מה את לומדת תורה, תהיה רגוע. תלבדי על המידות שלך. לא, תעשה כל השתדלות שהכעס לא יגיע לך הביתה. גם אם זה אומר שצריך לצאת מהבית לטיול. או שתשטוף אותה. אחרי זה היא תחזור אחריך. אה? לא, אם היא רוצה עזרה, בסדר, אם היא רוצה, אבל לא, יש מצבים שאישה רוצה, אבל היא לא נעים, לא נעים לה להגיד לך, תצא מהבית. אבל כשאתה הולך, היא אומרת, סוף סוף הוא הלך. למה זה? היא רוצה שקט מחשבתי שהיא עושה את הדברים שלה. מה לעשות? כל אחד צריך לדעת, זה מה שאומר רבנו בחיי. הקדוש ברוך הוא ברא את האדם בחוכמה, בתבונה. אתה לא יכול לבוא ולהגיד, הנה עשיתי, יש לבן אדם, פתח איזשהו מקום, איזשהו עסק. הוא לא, מה? הוא לא יכול לבוא ולומר, בן אדם פתח איזה עסק, פתח איזה משהו, הוא לא יכול לבוא ולומר, אני הכל יהיה טוב, ואני לא אעשה פרסום לעסק שלי, והשם ישלח לי פה את כולם. לא, אי אפשר לומר את זה. למה אי אפשר לומר את זה? למה? לא, כי יפה, כי הדרך שהקדוש ברוך הוא ציווה עליך להתפרנס ולעשות דברים, זה לא כך. זה לא לזרוק את השכל, זה לא להגיד, אני לא עושה כלום והשם עושה הכל. אתה תעשה כל מה שאתה יכול, ותדע שכל מה שעשית לא שווה כלום בעיניו יתברך, אלא הוא גומר את הכל. וזה הדבר הכי קשה. לדעת, רגע, מה? אולי הייתי עושה מעט והוא עושה הרבה, כביכול, בסדר. אבל אני עושה כל כך הרבה, אני משקיע כל כך הרבה, ובסופו של דבר אתה מצפה ממני לומר שלא עשיתי כלום? כן. מי אמר את זה? דוד מלך ישראל. שהיה מלך על כל עם ישראל. אמר, לא עשיתי כלום, ושום דבר. אתה יודע, מה זה? זה חזק, זה שי, אבל אני רוצה להגיד לך שרובנו לא מקיימים את זה. ואנחנו נכשלים בזה ביום יום, ואם זה נכנסים לחנות, ואם זה מישהו מחמיל לך, אומר לך, תראה איך רזית, ואיך עשית, ואתה נראה טוב, וכו' וכו' וכו', ואתה שוכח לומר, והוא אומר לך, תשמע, איך רזית? אתה אומר לו, תשמע, אכלתי ככה, ואתה שוכח גם להזכיר את השם. לא טוב. השם עזר לי, אני אגיד לך אחרי זה, איך השם עשה לי ואמר לי בזה. שזה המבחן, זה הניסיון. תמיד, בכל מקום להזכיר את השם, לא להדיע לב. תודה רבה לשם. הוא עצם יוסף הצדיק. אה? יוסף הצדיק, שהוא יצא פרעה. אם הוא לא היה מזכיר את הקדוש ברוך הוא היה נכנס לו. נכון. מה הוא אמר? בלעדיי אלוהים יענה את שלום פרעה. אני לא יודע כלום, אני לא יודע אפילו לפתור שום דבר. לא, הוא ידע בפועל. מה? בסדר, אבל מה פרעה? אבל לא, מה זה ידע? מי נותן לו את הידיעה? כן, לא, אבל... הוא ידע, הוא ידע. לא, צריך להגיע לנקודה. הכוונה היא שזה שאתה יודע, אתה יודע בפשע, אתה צריך להגיד זה הקדוש ברוך הוא. לא בקטע, אני לא יודע... ומה פרעה יכול להגיד לו באותו רגע? אתה בוא עכשיו, תקשיב, אתה איש הייטק, אתה בא עכשיו למנהל, הוא שואל לך מה אתה יודע, מה למדת? אתה אומר לו, תשמע, אני לא יודע כלום, השם נותן לי רק את הידיעה. הוא באותו רגע יכול לחסר אותך, יגיד מה זה המחורפן הזה, הדתי בא לפה, יאללה שילך. וואי, איזה ניסיון, וואי. כמה שנים למדת? מאיפה החוכמה הזאת באה לך, אדון יקר? מה זה מאיפה החוכמה? החוכמה מאת השם, מה זאת אומרת? מה מאת השם? למדתי, לא למדת? לא פשוט, אנחנו מתנהלים בעולם אכזרי, לא פשוט, אתמול באישה הולכת, דוקרת הילד שלה עם גרזן, ילד בן 6. מה זה, לקחת גרזן לרצוח ילד? לתת גרמה, מה, לאן הגענו? איזה פחד פחדים. לא איזה חיסון, לא יודע מה, לא יודע. ולכן אומר רבנו בחי, כאשר יש לאדם אדמה שהוא רוצה לגדל בפירות, הוא לא יבוא ואמר, אני אעשה חור, אשים את הזרע. מה צריך לעשות? ישים את הגרעין. מה צריך לעשות? אומר הרב, אומר, לא הייתה פירות כאשר האדמה מוזנחת ולא ראויה כל כך לפרי, ויאמר בדעתו, אם השם רוצה שהפרי יגדל, יגדל. לא אומרים ככה. אתה לא יכול לעשות. מה צריך לעשות? אתה צריך לזבל את האדמה. אתה צריך לנקות אותה. אתה צריך להיות שתהיה ראויה ב-100% לברכה.
אתם מבינים מה אני אומר? שהכל יהיה פה ראוי, שלא יהיה פה שום ספק. אתה בונה בית, אתה צריך לשים מעקה. למה? למה צריך לשים מעקה? למה? הקדוש ברוך הוא לא יכול לעזור? לא, צריך לשים גדר. למה? שלא לשים דמים בביתך, לעשות השתדלות. התורה לימדה את האדם להיות שכלי, לא להיות מגי, לא לקחת קמיה, לשים פה זה יעזור לי, לא ללכת למחשפים, לעשות עשרת כישופים. רשע, ארור, מינות, מינות לכל דבר זה המחשפים האלה. אחד אומר, לא, המחשפים, הכישופים לא עובדים בבוקר, הם עובדים אחרי צהריים. ככה שמעתי מישהו, לא עובדים בבוקר כישופים. מה זאת אומרת, אתה מאמין בכוח כישוף? מה זה? זה מינות. להאמין שאומר הרמב״ם שכלות, הרי דעתו, דעתו של השכלים, אין לו דעת. אז אומרים, לא, זה רק רבנו הרמב״ם היה ככה. אז לא הבאתי, אז הוא ירד על בעלי התלמוד לפי שיטתך. הוא אמר על בעלי התלמוד שכלים, כי אתה אומר בעלי התלמוד האמינו בכישופים. והרמב״ם כתב שהם שכלים. אז תחליטו, מה אתם עושים עם זה? לא מובן. אלא מה, הרמב״ם גילה לך שחזר לו האמינו בכישופים, זה הכל אבל אבלים ורות רוח. אלא מה, כל דבריהם ממשלים. כן, מי רצה שאול שאלה? אף אחד. אלא זה ודאי שאינו, ואסור באיסור חמור לנהוג בצורה כזו. יש המון נשים, אני כותב, או גברים, שהן לא נקיות לצערנו הרב, ובפרט כאשר הן בביתם ועושות צורכי הבית. היא אינה שומרת על נקיות יתרה, ולא אכפת לה כיצד תראה בפני בעלה. הרבה נשים אומרות, בעלי צריך לאהוב אותי בכל מצב, ובכל עת, כמו שאני. מה זה משנה איך אני נראית? אז אני עונה לה, שאת יוצאת לשמחה, תצאי עם הסמלה שאת בבית מנקה והכל. מה זה משנה איך את נראית? אותו דבר, לאותו משקל. לא, למה לא? אין להם מה להגיד. אין להם, אני בחנתי, שאלתי נשים, אין להם, למה את הולכת בצורה ומתאפרת? למה את עושה את זה? לא בשביל עצמי, בשביל עצמי תעשי בבית. אלא מה, רק בשביל שיגידו שאת יפה. ואף אחת לא תוכל לעבוד עליי בזה. אין דבר כזה. את הולכת כי שם זה המגרש של אנשים. שם זה המקום להראות שאני שולטת במגרש הזה. אני את היבוא הכי יפה כי אכפת לי. זאת אומרת, הרצון שלה להראות שהיא יפה זה מה שגורם לה. אמנם זו לא הדרך אשר ציווה הבורא יתברך, שהרי אמרו בתלמוד לדעה אחת, דתנא רבי חייא, אין אישה אלא ליופי, אין אישה אלא לבנים. כל מה שקדוש ברוך הוא נתן אישה, לפי רבי חייא, לא בשביל מלאכה, לא בשביל בישול, לא בשביל כלום, זה הכל תפל. הקדוש ברוך הוא הביא אישה בשביל שתי דברים, שתהיה יפה לבעלה, שיהיה לו הרחבת הדעת, ולבנים. זהו. נכון, אבא חילקיה שהיה חוזר מן השדה, שאלו אותו חכמים, למה אשתך מתאפרת? כדי שלא ייתן עיניי באחרים. בבית מחכה עם איפור. מה, מה? בוודאי, בוודאי. וגם לכל הקטע שאישה תהיה יפה לבעלה, שתרחיב דעתו, שלא אמר אני צריך לחפש בחוץ. אבא חילקיה, אתה יודע מי זה אבא חילקיה? הנכד של חוני המעגל. היה בא הביתה, אשתו יוצאת מאופרת. אומרים לו, מה יצאת כזאת יפה? כדי שאני לא הייתה עיניים באחרות. זה אחד אחרי השני. שהיא בעירה שמתאפרת, הוא יוצא להיות איתה, ואז הוא איתה בא ילדים. אמת, יפה, יפה אמרת, יפה אמרת. ולכן אדם שיש לו אדמה לחרוש אותה, צריך לנקותה מן הקוצים, לדשן את האדמה, לאבד אותה שתהיה מוכנה לקליטה וגידול הטובים ביותר, ולאחר מכן לזרוע את האדמה ולהשקות אותה בזמן. ולאחר שעשה כל זה יבטח על הבורא יתברך שהוא אשר יגרום להפרותה ולשומרה מן הפגעים, ותרבה תבואתה ויברך אותה הבורא, ובוודאי, כי אין ראוי לו, אומר רבנו בחיי, מפני אמונתו הגדולה בבוראו, להניח האדמה בלי עבודה וזריעה בביטחונו על גזירת הבורא. אסור לך בתכלית האיסור לבוא ולומר, אני בוטח בשם, הכל יהיה טוב, אני אשים זרע, לא ידשן את האדמה. אסור, אומר הרב. וכן בעלי המלאכה והסחורה והסחירות מצווים לחזור על הטרף, עם הביטחון באלוהים. כי הטרף בידו, ונמצא ברשותו יתעלה שמו, ושהוא ערב בו לאדם, ומשלימו לו באיזה סיבה שירצה. ואל יחשוב כי הסיבה שעוסק בה, תועילהו ותזיקהו מאומה. וואי וואי וואי, אתם קוטעים מה הוא אומר פה. אל יחשוב האדם כי הסיבה שעוסק בה, היא זו שנותנת לו את הכסף. בן אדם מרוויח 100,000 שקל בחודש, אתה בא ואתה אומר לו, תשמע, תראה הנה, תראה אני מרוויח. זה לא עבודה שלך, זה מה שהשם ציווה. איזה קשה לשכנע את הבן אדם. קשה, זה, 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 99% לא צריך להכניס לו את זה בכלל הראש. אבל אני מסתכל בשתי דברים. בניסיון. כן. וסיפוק עצמי. למה סיפוק עצמי? שאדם מרגיש, שבאמת אדם עושה מעשה, מתאמץ, נגיד אדם עכשיו, נגיד עכשיו הוא עובד במהנדס, נגיד. עכשיו הוא בא, אינדס את הכל, הזמין את כל הברזל, את כל זה, הפועלים באו, בנו את זה לפי החברים.
הקונסטרוקטורי של בנו, הוא רואה את הבניין, אז שאומר, בוא נאחי, אני אשים לבין כל כאילו, לא מבחינת אני עשיתי, ברור שהוא אומר השם. אבל בוא נאחי, כי בגלל שסידרתי להם את המחזל בזמן, וסידרתי להם. ברוך השם, הנה, הקדוש ברוך הוא עשה. הקדוש ברוך הוא זיכה אותי להיות אחראי, יש לי סיפוק שהקדוש ברוך הוא נתן לי ידי, תחת ידי דברים טובים. יפה מאוד, יפה מאוד, יפה מאוד. אבל תמיד הכל לייחס לשם, וכשבן אדם עושה את זה, הוא מתברך. הוא רואה ברכה בחיים שלו, בהכל. ואם יבוא לו תרפו על פנים מאופני הסיבות אשר יתעסק בהם, ראוי לו שלא יבטח על הסיבה ויסמך בה. אומר, עכשיו אתה קיבלת מענק מהעבודה. אז תבוא, תגיד אשתך, ראית איזה מענק הביאו לי? פתאום אתה שמח בעבודה שלך יותר ממה שהיית, ממה שלא היית שמח בלפני. למה? כי קיבלת צ'ופר, אומר רבנו בחיי, זה אסור בתכלית האיסור, אומר למה? ולא יוסיף להחזיק בה, ולא ייתן לי בו אליה. למה זה מביא כסף? זה מביא מענק. מענק מאיפה בא? מהשם ידבר, אתה מקבל מענק גם מביטוח לאומי. למה קיבלת מפה? כי זה הדרך שהקדוש ברוך הוא שלשל את הכסף. זה קשה, דברים קשים. כי על ידי כן, יחלש ביטחונו באלוהיו. אפילו שהוא אומר, ריבונו של עולם, אני שמח במלאכה שנתת לי. סור. סור. מה שאומר הרב? אומר, ראוי שראוי לו, שלא יבטח על הסיבה ההיא וישמח בה. כך אומר הרב, שים לב. ועוד, אין ראוי לו לאדם לחשוב, כי תועילה, תועלינו הסיבה אשר מתעסק בה, יותר ממה שקדם בדעת הבורא. אומר, עכשיו אתה אומר, רגע, אני אעסוק בזה, ואם אני אעסוק בזה, השם ייתן לי ברכה. מה, רגע, אז אתה אומר שדווקא מפה השם ייתן לך ברכה, אתה מכריח אותו להשתלשל דרך ספירה? 10 ספירות. הם אמרו 3, אז הנוצרים אמרו 3, אלה באו ועשו 10, בר מינן. ואל ישמח בהידבקו בה, וסיבובו עליה. אך יודע רק למי שממנו הטוב בא, והוא הבורא. זהו. כשאתה עובד בעבודה ואתה מקבל כסף, השמחה שלך היחידה שצריכה להיות זה בשם יתברך שנתן לך. כלום ושום דבר. אני לא שמח בעבודה, אני לא שמח שכלום, אני שמח רק במה שאתה זכית אותי. אומר הרב, אשר הטריפו אחר יגעתו ולא שם עמלו ותורכו לריק. הוא אומר, במה אדם צריך לשמוח? עבדת כל החודש? נגיד, באדם עובד בתיווכה אליה, הלך, יתאמץ, זה, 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 ובסופו של דבר קיבל את הכסף. הוא אומר, השמחה היחידה שלך תהיה במה? תודה לבורא עולם על דבר אחד. שמה שיגעת ועמלת, שזה לא נפל לריק. כי זה הדבר הכי מבאס. כי אתה עובד חודש, חודשיים, שלוש, בסופו של דבר אתה רואה, לא רווחתי כלום. זה הכי מייגע. מה, בשביל מה עשיתי? בשביל מה עמלתי? אתם יודעים שנכנסנו עם כל העניינים של שהוכחנו את כל השקר של הספירות ואת כל הפרצופים הנגעלים האלה, אז היינו צריכים להוריד הרבה סרטונים. להוריד הרבה סרטונים, וכי היינו גנוסטים, היינו גם בצד השני, והיינו סיטרה אחרה ממש, היינו בצד אחר. והיינו צריכים להוריד, וזה מבאס. אתה רואה את המל ידיך, אתה רואה את מה שהתאמצת עליו, אתה רואה כל זה כביכול, יורד לתמיון. זה החלטות לא פשוטות, זה, זה, זה דברים בראש שעוברים לך, ואתה אומר, איך אני הולך לוותר על כל זה? ועשינו פה חשבונות, וברוך השם ויתרנו, כל אחד פה מוותר על הדברים שלו, אנשים מתפללים בבית, ואנשים הולכים לזה, ואליהו הנביא, לא לשכוח שגם היה 3 שנים מנודה, מכל העיר שלו, ומכל החברים שלו, ומכל המשפחה שלו, 3 שנים, הוא היה מנודה, היה 850 נביאי שקר, ביניהם 450 נביאי אשרה, 400 נביאי בעל, שהיו עובדים עבודה זרה, ואלה היו הרבנים שבאותו דור, הם היו מנהיגים את הדור, הם היו מנהלים את הדור. אתם צריכים להבין, כל מה שאתם רואים פה, את הדרשנים האלה, אלה היו נביאים, נביאים בעל, נביאי אשרה, נביאי אשרה, אלה היו הראשים שלהם. אתה יודע מה זה? וואי וואי, זו אותה מציאות, פשוט פה אתה חי אותה ואתה לא מספר אותה. עוד 100 שנה יספרו את המציאות שאנחנו חיינו פה. זה מטורף. אה? לביא אבא על זה לשעזור סגולות. ברור, נו, מה אנחנו... ההיסטוריה חוזרת, רק תלוי באיזה צד אתה בהיסטוריה. כי אנחנו לא נמות בתור מינים. כל מה שאנחנו עברנו פה, כל הסבל שאנחנו עוברים מבתי כנסיות, זורקים אותנו, באים עבריינים, מאיימים, שבעזרת השם גם הבורא יסכסך ביניהם, והם יסתכסכו אחד עם השני ויחסלו אחד את השני. זה יקרה, זה ודאי. אבל כל הדברים האלו שקורים, כי אנחנו היינו אמורים למות בקרוב, אמן כן ירצון, ישמיד את כל אלה שבאו להרוס לנו את השיעור. ישמיד אותם מהעולם. עכשיו, אתם צריכים להבין שהיינו צריכים למות מן העולם. למות ממש. כי אם אתה מין והיית גנוסטי, אז היית צריך למות. הקדוש ברוך הוא נותן ייסורים, והוא מחפר לך על זה, ואתה מבין שאל תחזור יותר למינות. אבל צריך לקבוע בדעתך שזה מינות וזה עבודה זרה. לא להכשיר, דיברתי עם איזה אחד מחוץ לארץ, חכם, רב אחד חכם שדבק בדרכו של הרמב״ם. הוא רק הזכיר את הספר הזה,
לא יודע מי היה איתי, נראה לי אתה היית איתי ססו, נכון? בטלפון אתה היית איתי. הוא רק הזכיר את הספר הזה, רצה להביא אותו בתור איזה, איזה אמר, אמרתי לו, תקשיב, זה ספר מינות, אם אתה מתחיל לדבר איתי, אל דבר איתי, זה עבודה זרה לכל דבר. אל דבר איתי עליו. אז הוא אמר, בסדר, לא, לא ידבר. הרבה תימנים פתאום הם התחילו להביא מהספר הזה, כאילו מתי שהוא לא מפריע לנו, אנחנו מביאים ממנו. אבל מתי שהוא לא מפריע, אנחנו לא מביאים בנו. לא, זה עבודה זרה, זה מינות, כל הספר הזה, כן? דיברתי עם מישהו שהוא מתעסק בקבלה, הרבה פעמים הוא גם שמע את השם שלך, הוא אמר, זה גורם לו לערעורים, אז אמרתי לו, האמונה שלה שווה לפח, כי אם גורם לך ערעורים מישהו שאומר משהו אחר. אמרתי לו, תגיד לי, אתה מצפה לאליהו הנביא? הוא אמר לי, בטח, אני עכשיו עובד 40 יום כדי לקבל את אליהו הנביא. אמרתי לו, יש גמרא מפורשת שאומרת, אם כלבים שמחים, אליהו הנביא מגיע, אם כלבים עצובים, מלאך המוות בעיר. הוא אמר לי, בגלל זה יש לי גם כלב. כדי שאני אדע את האופציה, לדעת מתי לסמך. איי, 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 הגיע הזמן להראות לכם את מה שכתב הרשבש. שמעתם על הרשבש? אה? שמעתם על הרשבש? שוט הרשבש? הבן של התשבץ. אומר הרשבץ, וואי, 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 איזה הפתעה גילינו פה לפני 600 שנה, כי ראיתי רבים מעמי הארץ מתייערים ומתכבדים בחוכמת הקבלה, והם ריקים מחוכמה ולא ידעו עד מה. אומר, הם מתייערים שהם מקובלים, שהם יודעים קבלה והם מגנים על המקובלים. אומר הרשב"ש, לפני 600 שנה, והם ריקים מחוכמה, והם בכלל לא יודעים כמה הם ריקים, אין בהם שום חוכמה. אני רוצה לבאר, כי הם בחשיכה התהלכו. כל אלה, כל מה שקוראים לעצמם ככה. רשב"ש, שמסימן קוף פייטט. תחילה, שקבלה אינה אלא כשמה מהפה לאוזן. מה זאת אומרת, אומר הרב, והדבר ידוע, שאין מוסרים אותה אלא לחכה ומבין מדעתו. איך אפשר לקרוא לזה קבלה אם לא מוסרים דבר כזה אלא רק לחכה ומבין מדעתו? ואילו הייתה זו שכתובה בספרים היא הקבלה האמיתית, איך איתו המקובלים לכתוב אותה בספרים לעתות בבני אדם? הרי אין דורשים במעשה מרכבה, לחכם מבין בדעתו רק בראשי פרקים. כל שקל שלא כותבים את זה על ספר. 600 שנה עלינו לבד על הדבר הזה וגילינו מישהו שמגבה אותנו. ואילו הייתה זו שכתובה בספרים היא הקבלה האמיתית, איך איתו המקובלים לכתוב אותה בספרים לעתות בבני אדם? זאת אומרת, הרשב"ש אומר שהם מתו את כל בני אדם. ואם תאמר שבאותן דברים יש כפלים לתושייה, לא ימלט משני פנים. או שאותם דברים לא יוודאו אלא מפי מקבל מפה לאוזן, אם כן חזר הדין להיות הדבר מפה לאוזן. ואם הדבר ההוא ישירו לחכמים להתבונן, חזר הדבר להיות סברה ולא קבלה. אומר, זה על שתי צדדים לא טוב. ועוד, שהם לא ידעו אלו 10 ספירות מהם. אם הם או תוארים, או שמות, או השפעות שופות מאיתו יתברך. הם לא יודעים מה זה. הם מתרצים, לא, זה בריאה. לא, זה השם הוא מתחלק. לא, זה רק, זה כמו בשמש. הם מסתבכים. מידות שלו, אסור אומר, מידות. ואין כפי השכל חלוקה רביעית. ואם תאמר שהם שמות, אם כן, אין הם עצמיות. ואם הם עצמיות, הם תוספת. ומאסור להביא תוספת. אם כן, אם הנוצרים טוענים השלישיות, אלו טוענים העשיריות. זאת אומרת, הם אלה אנשים יותר גרועים מהנוצרים. יותר גרוע מהנצרות, מה שהמיתו על עם ישראל אסון. ואם תאמר תוארים, מה נשתנו תוארים אלו משאר תוארים? והרי הקדוש ברוך הוא הודיע למשה רבנו את ג' מידות. ולמה מייתו מהם ג'? הוא כבר אמר 13 מידות, למה אתם באתם והמעטתם? מי אתם בכלל? אז אסור שתראית שזה מידות, הוא לא קרא את הרשב"ש הזה, שאתם הרסתם והמעטתם את המידות. איי, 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 איי. ואם תאמר שאינם אלו הכתובים בתורה, לא ימלט שאלו הספירות הם בסגנון אחד עם המידות האלו, או יותר חשובים מהם או פחותים מהם. אם תאמר, לא, זה לא מפורש, זה אחר, אז רגע. אז אם תאמר שהם יותר טובים, תאמר שהם הם יותר טובים מהמידות שבתורה, חירבת. אם אתה אומר שהם פחותים, למה אמרת? אומר הרב, ואם תאמר שאינם אלו כתובים בתורה וכו', ואם הם בסגנון אחד, מה נשתנו אלו מאלו? אז אם אותו דבר כמו י"ג מידות, למה בכלל הבאת אותם? למה עשית חילוק משלך חדש? למה הוספת על מה שמשה רבנו לא הוסיף? ואם יותר טובים, למה אל אימם השם יתברך מן משה? וכתב הרמב״ם כבר רבנו התאור באחד מהיסודות בפרק חלק. מה הוא כתב? שמה שהשיג משה רבנו לא יהיה אדם שישיג יותר ממנו. וכל מי שחולק על היסוד הזה, מצווה לסנותו ולהשמידו ולחרפו. והוא אפיקורוס גמור.
ואם נעלמו ממשה, מי יודע עם? אם רבי לא שנאה, רבי חייה מניין לו? אפילו רבי חייה שקראנו מקודם בתלמוד. אם רבי לא אמר את זה, והוא לא העביר את זה, אפילו רבי חייה אם יגיד לא שומעים לו. אומר הרב. ואם משה לא ידע עם, מי הוא המקובל שידע עם? אתה קורא לעצמך המקובל ואתה אומר מה שמשה לא קיבל אני קיבלתי? מי אתה בכלל? אומר הרשב"א שלם. וואי וואי וואי. וממי קיבל עם? שהרי גם הם אומרים שגם משה לא הגיע לכלל כל הספירות. וואי וואי חירוף. ואם משה לא הגיע לכללם, איך יגיעו אחרים אליהם? שואל הרשב"ש. ואם הם פחותים ממידות הכתובות בתורה, למה נחליף עלו באלו? לא משאיר מהם כלום. כל דבר הם נגעו וייחסו אותו לעצמם. כמו שהשם אמר, הם לקחו את הפרקים במידות, הוציאו, עשו עשר. ועשו תיקון. יפה, לא חשבתי על זה, סגי. כל דבר הם לוקחים ומייחסים אותו לעצמם, כמו שאמרנו בהתחלה, בגלל שהם רוצים להתגדל מהתורה. יפה, הם היו רדופים, הם היו רדופים, לא ידעו מה לעשות, אז הם גידלו את עצמם על ידי התורה החדשה הזאת. ואם תאמר שהם השפעות, הם אומרים שהם השפעות, אם כן הם כוחות, כלומר מלאכים, והמתפלל עליהם, כל מה שאמרנו, כל הדרשות, הוא אומר פה אחד לאחד. והמתפלל עליהם, אם אומר שהם כיתות או השפעות, אם כן המתפלל והמכוון בהם שהם עצמיות, הוא כופר. אם תאמר לא, השם משפיע דרך אותם, אז אתה מתפלל להשפעות שלו? למלאכים כביכול? לכוחות שהוא ברא? אסור. שכל המתפלל למלאך מהמלאכים כופר הוא. ברכוני לשלם. והחושב שיש עצמיות בלתי עצם הבורא, שינה לעצמותו וכופרו! מה זה אומר פה את הכל? ואם תאמר שהם תוארים, יודענו מה נשתנה לו מזולתו? וקשה עוד מזו, שהם דורשים ברבים, בענייני הספירות, ורומזים עליהם. הכל כתוב בסידורים, איך לכוון, באיזה ספירה, ובברכת המזון, הכל, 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 מסודר לך. וחושבים לדבר בסתרי תורה, ודברים אלו קשים ומרים כלענה. שאם הם סתרי תורה, אסור לגלותם. ואם אינם סתרי תורה, אם כן הם סברה, והם לא קבלה למשה וסיני, הם לא דברים שקיבלו אותם מפי גבוה. וכמה רע ומר לומר על הסברה שהם סתרי תורה. אם אתה הופך סברות שלך מעובלות, ואתה אומר, אלה הסתרים של התורה, הרסת את היהדות. סתרי, סתרי. כמו שאמרו בתלמוד, למי שאמר שצלופחד היה מקושש, עתיד ליתן עליו את הדין. אם הוא התורה, כסתהו, ואתה מגלהו. התורה כסתה על צלופחד. אתה בא ומגלה, ואם אינו אתה מוציא לעז על אותו צדיק. כך הדבר הזה, אם הם סתרי תורה, התורה הסתירתם והוא מגלה אותם. ואם אינם הלא מוציא לעז על התורה, לומר שאלו הם סתריה. לפה ולפה אכלתם אותה. נגמרתם, נגמר הסיפור שלכם, אתם כבר למטה, אתם בשאול, אם לא תצאו משם מדעת עצמכם, אתם תישארו שם. ומכל מקום עתיד ליתן את הדין. כל מי שהלך אחרי ספר הזוהר, כל מי שנמשך אחרי הספירות שבאו לפני 1200 שנה, 1100, ולא שם לב למה שהולך פה ולא הזיר, אומר הרשב"ש, לא אני. עתיד ליתן את הדין. וראוי לגעור באלו הדורשים, גם באלו המתפארים בזה. גם לא דורש, אומר אני מקובל. כותב עליו מקובל, אומר ראוי לגעור בהם. אגב, לא סתם נפטרו צעירים, לא כולם. ותלמידים שלא שימשו כל צורכם, שים לב סגי, ואינם רוצים לתרוח בסוגיות ההלכות, בוחרים בקצרה בחיבורים כאלה, להתפאר בחוכמת הקבלה. אומר, הם לא לומדים את זה בשביל להשיג את התורה, את היהדות, את ההלכות, את המצוות, בשביל להתקדם. הם רוצים שיקראו להם מקובלים. הם רוצים להיות מקובלים, תיקונים, 13,000, 15,000, אני עושה, מתקן, מתפלל, מה, רק תביאו לי, רק בשביל זה. להתגדל בפני נשים ועמי הארץ. וליטול עטרה לעצמם בדברים קלים כאלה והם ריקים ממנה. ועל כיוצא בזה נאמר, רוצה לחזר, ירחיק את עדיו או עדיו. והרוצה להיחנק, יתעלה באילן גדול. ושומר נפשו ירחק מהם בכל המקובלים. הוא לא השאיר מהם כלום. עכשיו מה יגידו לך עליו? הוא לא הבין? אי אפשר להגיד עליו הוא לא הבין. הוא ראה, היה אחריהם, ראה את הזוהר, ראה הכל. הוא ראה הכל, היה בשנת 1400 לפני 600 שנה, היה בדורות שלהם. לא, הוא לא ראה. כן, הוא לא ראה, הם גם לא ראה, כן. הוא לא ראה גם מישהו שמוציא בדורנו. כן, נכון, כן. הוא השפע מהפילוסופים. אבל הוא מביא פה ראיות שהן לא קשורות לפילוסופיה, זה מה שיפה. הוא לא מדבר פה בשכל, הוא מדבר פה בעניין תלמודי. הוא מדבר פה בעניין של קבלה, איש מפי איש.
זה היפה, הוא לא שכל מורה נבוכים, הוא בא ואומר לך, יש פה בעיה. אם אתם אומרים ככה, אתם סותרים ככה. מה שמצאנו מעשה מרכבה, אתה מצאת. הרם, אפר פרה אדומה קשור לדרישה אל המתים. וגם, כמו שאומרים, אתה יודע, אומרים שהארי היה לו אפר פרה אדומה, והוא גילה את בית הקברות, אז סותר את עצמו. ואומר, אומר ככה, איי, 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 דיבר אבי גאון על לבלי כמה ספרים. אומר, אומר רבי גאון, אומר ככה, רבי גאון ורב שרירה, אומר ככה, אף כן רבי גאון החכם התלמודי, אשר רק התלמוד מנהיגו באמונותיו, נמשך בעניינים האלה רק אחרי התלמוד, ובכל הדברים אשר הגיעונו ממנו, כל מה שראינו כתבים של רב שרירה ורב אי, לא נרמז במילה אחת, כי הלך אחר האבל הזה ויאבל להאמין כמו אלה המקובלים החדשים, אומר הרב, והאמת היא ותהי להפך מדבריהם, כי נמצא במקומות הרבה בכתביו, כי היה מתנגד להם לשיטת המקובלים החדשים. וטועים כל האומרים כי היה רווי מבעלי הסוד. מה עשו את רווי? באו ואמרו שהוא היה מבעלי הסוד. שרבטו לו כל מיני יחס, לומר שגם הוא מבעלי הסוד. גם הרב היה אומר שהוא... נכון, איגרת מגילת הסתרים, משהו כזה. כן. כי באמת, אומר הרב, לא האמין באלה. רק מה שהאמין זה התלמוד ובמסורת חז"ל. בלי משוא פנים לאותם מאמינים באלה בעמו. שהם ההמונים, שימו לב, גם בתקופת רב שרירא לפני 1100 שנה, 1200, רוב האנשים האמינו בהזיות הקמאות. ורבים מן החכמים וגם הגאונים שהאמינו לדברי ההבל של המקובלים החדשים. ואמר רבי גאון בפה מלא כי כל דברי במבלי שווא, והמאמין בהם תואם מדרך השכל הישר. ובאמת מתשובותיו כתב מפורש, כי מאמר בני אדם שוטים, שאפשר לעשות מעשים גדולים על ידי שמות וצירופים או השבעות של מלאכים, כל אלה וכיוצא בהם דברים בטלים הם, ואפילו צדיקים גמורים, אין נעשה להם כזאת. אומר רב שרירה, ויהי כאשר תמו עליו השואלים באומרם, כי כמה מחכמי ארץ ישראל וארץ אדום, אנשים חכמים ונאמנים, מגידים ואומרים, כי ראו בפרסיה שהדברים שנפעלים על ידי שמות קודש, פועלים. שעשו פעולות ועצרו בעד גנבים מלעבור ופועלים על ידי שם שיהיה. מה אמר להם? אמרו לו, הנה, אנחנו ראינו, כמו שאומרים בדורנו, ראינו ניסים. מה אומר להם רב שרירה? אנחנו ראינו, אמרו שם קודש הגנבים עצרו. מה אומר להם רב שרירה? משה רבנו לא הבינו בעם ישראל בהתחלה. כן. בגלל שהוא עשה את האותות ומופתים לפרעה, בגלל זה לא שמעו לו בהתחלה. לא שמעו לו בהתחלה. יפה. יפה. כי עם ישראל אסור לו להמבליסים. יפה מאוד. והשיב על כך, לא ידעתי ממי תמעתם, ממני או מהם תמעתם. אתם עליי אתם שלכם. אתם צריכים לטעות עליהם. איך הם בכלל העלו סברה כזאת מעובלת שאפשר לפעול על ידי שמות. אני אומר לכם שזה אי אפשר כי זה לא במסורת. וסיים דבריו ואמר, דבר זה אי אפשר להיות כל עיקר. מה שאתם ראיתם זה במוח שלכם, בדמיון שלכם, אי אפשר שזה יהיה. כלומר, כל הדמיונות של בני אדם, והוסיף עוד למור, המדמה אפשריות, זה המילים של רב שרירה, המדמה אפשריות דברים כאלה על ידי נס או על ידי שם, בשוטים הוא נחשב. מילים של רב שרירה. אני אביא לכם את כל המקורות. אני המקור, רגע. חייב להביא מקורות. אחר כך, רגע, אני רוצה להראות לכם את המקור. מקור, ספר, לא ספר התחייה. טוב, אני לא מוצא את זה פה עכשיו. אחרי זה אני אראה לכם את המקור. אומר רב שרירה, רב שרירה זה היה האביב של רבי גאון, הוא היה בסורה, הוא היה ראש הישיבה שם. אומר, המדמה אפשריות שיקרה דברים כאלה על ידי נץ, או על ידי שם קודש מדומיין, אפילו על ידי אחד משמותיו של השם יתברך, זה במילים שלו עכשיו הוא כותב, בשוטים הוא נחשב, שוטה בלי דעת. ואדם שיש בו דעה, לא יחשוב כזאת. וכל אלה דברי רוח הם, אומר רב שרירה. ולהחזיק דבריהם, עכשיו רב שרירה אומר שהם שוטים, הם ממשיכים להתעקש, להיות עקשנים, ולהחזיק דבריהם, סיפרו לו השואלים, כי יש מסורת ביד הצרפתים, אתם מחסים עכשיו את האשכנזים, שבא רב נטרונאי גאון בקפיצת הדרך, והרביץ תורה וחזר ולא נראה בדרך. הנה זהו, מתחילים הסיפורים, ההוא קפץ בדרך, ההוא הזיז את הירח, ההוא הזיז את הכוכבים, מה עכשיו עושים סיפורים? ההוא קצרו מהגלגול. כן. ועל זה אמר רב אי, אדם רמי נזדמן להם, ואמר להם אני נתוני, ואילו היה נתוני נודע בדברים כמו אלה, לא נכחד ממנו, היה מודיע לנו, כי לא שמענו עליו מדרכים אלו כלום,
אבל רב משה הכהן היה טוען על רב נתונאי שהיה רגיל בקמאות ולחישות וכיוצא בהם. ואומנם חקרו קדמוננו זה הרבה, ונגלה כזבונות כמה טענות, ובישיבת צור היו דברים אלו רובם, כי הם קרובים למדינת בבל ונבוכדנצר, ואנו רחוקים משם. כללו של דבר פתי יאמין לכל דבר. אז ההיסטוריה היא כזאת, הם רוצים תאווה, רוצים ללכת אחרי אמונות זרות, רואים שלא הולך להם, אומרים שרבנים עושים את זה. רואים שלא הולך להם, שאומרים רבנים, מייחסים את זה לצדיקים. רואים שלצדיקים בדורם לא הולך להם, מייחסים את זה לקדמונים. ואז כבר יותר קשה להפריך את הטענות שלהם. זו השיטה, רבותיי. זו השיטה שנים על גבי שנים, זו הדרך שלהם. ואומר אביי, עוד דיבר אביי על יבלי כמה ספרים, הוא אומר ככה במילים שלו, ספר הישר, חרבה דמשה, רזה רבה, ואחרים שקרם מחותכות, לא שלמות, ופרטים שאין להם קץ ומספר. ועוד ספר אחד שדיבר עליו מפעולת השמות המדומה והבדויה, מסיים ואומר, מי הוא זה בדורות הללו שיאמר שם המפורש של הים וינוח? ועל האיש וימות, וכיוצא באלו מעשים, אין אלו כלום, אלא דברי שווה, אל תאמינו בם. כל זה אומר רב שרירה, והנה האיש הדובר ככה, מתחבולות בעלי הסוד הנוכרים החדשים, ונפתליהם, ההוא יקרא מחזיק בלומדי הסודות, ובין המקובלים מתחשב. אבל האמת הוא, כי רבי גאון לא היה מכת המקובלים. ובנבזה בעיניו נמאס להאמין באבליהם, ובגבורתו בלי הצרה ומעצור חווה דעתו בפירוש כנגדם, שהמאמינים בכמו אלה הם מן הפתעים והמאמינים לכל דבר. זה מהפכני המידע שאני חתת לכם פה, למה זה מהפכני? כי עד היום אף אחד לא ראה את האיגרת הזאת של הרב שרירה, אף אחד לא ראה את הדעות שלו מקובצות, כולם חשבו שהוא עסק בקבלה, והוא אומר להם שלום. ומה מאוד נשגבה בזה מעלתו של רבי גאון, על המון חכמי ישראל, כמעט בכל הדורות. למה המעלה שלו גדולה? שרבים מהם נמשכו אחר ההזיות והפיכה הדרוש לפשט. כולם נפלו בזה. ועוד דברים שהחריבו והמיתו את עמנו. מי מנע כל הרבנים התלמודים? אשר לא היו מבעלי הסוד ולא השפיקו בילדי הקבלה. הוא אומר כמה ב-1200 שנה האחרונות חכמים לא נפלו בקבלה החדשה. הוא אומר 98% מהם נפלו בזה. 90 וכולם נפלו ולא הבינוה ולא שמו לב אליה ובכל זאת תהריצוה והקדישוה והאמינו בה עיוורון חושים וכן רבים מחוקרי עמנו הספרדים אף כי לא במחשבותיה מחשבותיהם בכל זאת דרך הקדש קראו לה והשתמרו בנפשם להכחישה הם ראו שמשהו לא בסדר אבל הם קראו לזה קצת קודש אומר המוציא לאור, והנה אין אדם יודע מה בתמיונותיו של חברו. אומר, אני לא יודע לומר, למה כל אלה שראו את הקלקול, הם החזיקו קצת מהדברים שלהם. אני לא יודע לומר מה היה בתוך הלב שלהם. ומי ממנו יודע הדברים אשר עלו בליבה? אם כמוצא פיהם, כן. בלב האמינו באמיתתה, אולי לא. אך בפיהם ירצו הסלע, וליבה בא לאימם. ירצו אבי נשו אבי יכבדו קבלם אשר קודשו להם. וממושא פנים לבעלה, אני מסביר, כלומר שרבים מן החכמים, באלף השנים האחרונות ויותר, פחדו לומר את האמת על הקבלה החדשה הזרה ליהדות. ועל מנת שהתקבלו אותם רבנים על קהל שומעם, אפילו אם היה להם השגות, לא אמרו זאת ברבים. שמרו זאת לעצמו. 1200 שנה, זה מה שקורה בדור. ואומנם בינם ובין עצמם, לראש שלי הוא, סלדו ממנה, סנו אותה, ובקרבה מכחשו לה, ויאמר לא היא, ואלה באמת, אומר המוציא לאור, נושאים פנים בתורה. מה זה אומר? אלה יותר גרועים. מי שיודע את האמת ולא מדבר, הוא יותר גרוע. כלומר, חוטים גדולים מאוד. ועל כן, למה הוא אומר את זה? הוא משבח את רב שרירה ורבי. ועל כן, מה נסגבו הליכות הגאון בדבר הזה? אשר לא נשא פנים לאמונת ההמון. לא נשא פנים לעם שלו, אמר עליהם אתם חוטים. ולא אמר אמת לכל אשר יאמר העם הזה אמת. ולא שם מחסום לפיו. לא הוכיח על פניהם דרכם כסלמו, וקרא למאמינים בה, אף אם היו גאונים, פתי יאמין לכל דבר. בתשובות הגאונים, זה מובן. אז הוא עשה קיבוץ של כל תשובות הגאונים רק לדברים האלה. ואולם אם אחרי כל זה נמצא בספרי קבלה מאוחרים, מאמרים מעתיקים על שם הגאון בענייני קבלה, שימו לב מה הוא אומר פה, הוא אומר אם תמצאו שיחסו לרבי דברים, שימו לב, וגם מייחסים לו ספרים בפינה הזאת, לא נטמע על החפץ, כלומר לא יהיה זה לתמיה, הלא כן מאז משפט בעלי הקט הזאת. מה זה אומר? מה זה אומר? הלא כן מאז משפט בעלי הקט הזאת. מה זה אומר?
אומר, אתה רואה שלוקחים, אתה רואה רווי בתשובות שלו, שהוא שונא והוא אומר שכל הקבלה הזאת היא שקר, כל הקבלה החדשה. ופתאום אתה רואה שמייחסים לו תשובות שהוא כתב על הקבלה. אומר, הלא כן מאז משפט בעלי הקט הזאת. מה זה אומר? אומר, אל תתמה על זה. אומר, למה? הדבר הזה הוא שיטתם של בעלי הקבלה החדשה הנוכריה, שמכיוון שהם דבריהם מיוסדים על פי חז"ל ומסורת, ולא זו בלבד, אלא זרים הם ליהדות, יודעים שדבריהם יידחו בשני ידיים. לכן הם בונים עצמם ומזייפים כתביהם להתעלות באילן גדול, ולעשות כל גדולי אנשי שם מחכמנו לאנשי חברתם. ויחסו להם ספרים מענייני אבליהם. אתם מבינים מה הם רוצים לבטל איזה שיעורים? זה רק קמצוץ ממה שיש להוציא עליהם. רק קמצוץ מהמינות, מהזימה והזימתיות שיחסו לקדוש ברוך הוא. אף כן עשו, אומר המוציא לאור, עם רב אי גאון, איש כמוהו אשר נאמר עליו, כי לא היה כמוהו בכל הגאונים אשר לפניו. איש אשר רוח בו, רוח חוכמה ותורה, רוח דעת ויראת השם. לא סתם יש כמה מדורנו שהם בדרך של הרמב״ם, שהם יוצאים על רב אי גאון. איך עמדת בחוכמת הקבלה? יחסו לו דברים, עבדו על כל הציבור. לא ייתכן כי יהיה אחד מהם, והוא מן המקובלים החדשים, אי אפשר שלא כתב ספרים בחוכמה הזאת, אומר הרב. ולא יחסר רק שיעמדו אחד מהם ויחבר ספר בקבלה, ולהשביח מעשי אדם וייחס אותו לרבי, גדול הגאונים. אומר עוד מעט, הוא אומר, זה מה שיהיה, היה לפני 100 שנה. מצאתי את זה, את הספר הזה, לפני 100 שנה, מצאתי את זה, ולא יודע, השם החזיקה אותי, השתבח שמולד, באיזה יום אחד מצאתי. הוא אומר, עוד 100 שנה, יוציאו ספר בקבלה, יגידו, זה היה רבי גאון, השקרנים האלו, אומר. אומר, מאיפה הראיה שלי? ואחרי שנקרא על שמו ואחד מגדולי חבריהם, יערב בדבר, מי זה ימלא וליבו להטיל ספק במיטתו. אומר, אחרי שאחד יוציא, יראו רבנים, יגידו, זה הסכמה, זה יצא מתחת ידו, מי עכשיו יערר על הקבלה הזאת שיחסו את זה לרבי? נגמר הסיפור. שאומרים לי, הרב חן יוצא על רשבי. יוצא על רשבי, אני יוצא על תנה. רשבי לא כתב מילה אחת בספר הזוהר. מילה אחת לא כתב. חלילה לרבי שמעון בר יוחאי לכתוב מילה בספר הזה. שיבוא רשבי, יקום בתחיית המתים, הוא ייתן לכולם נגיחה בפנים. הוא ייפרע מכל מי שייחס עוד אחת ולא שם לב מה הוא אומר. רשבי ידבר דברים כאלה שהוא בתלמוד אומר, כל המשתף שם שמיים ודבר אחר נעקר מן העולם, חלילה לרשבי מלכתוב מפיסת נייר לשים שם. הוא מקלל את עצמו, מה שמישהו לא בני אלוהים. נכון, נכון, הבאנו את זה גם. זה גם מביא מהכמרים. והיה מקרה, הוא אומר, מה יקרה? אומר, איך אני יודע מה הראיה שלי? זה הוא כותב בספר שלו. והיה מקרה הוא מה שעשו כאשר הרסו ספר קבלה לרבי גאון, כמקרה ספר הזוהר, הוא כותב את זה מפורש לפני 100 שנה, והיה מקרה הוא כמקרה ספר הזוהר, שייחסו לרבי שמעון בן יוחאי, והדבר ידוע כי הוא ללא אמת, אומר המוציא לאור. אתם רוצים לדעת מי זה? אני אגיד את זה בשיעור, שכבר ישמעו את זה. איי, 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 הנה בספר שנקרא, רב אי גאון, שיר מוסר השכל, שנתפס בפולין, עמוד 29 ועלה, שנת התפסה, תפרש נון ג' תפרש נון ד', המוציא לאור הרב אייזיק אירש וייס המכונה ראו, מחבר ספר דור דור ודורשיו, כתב בשמו של רבי גאון כמה דברים נפלאים ביסודות הדת. הבאתי לכם כבר את המקור, מי שרוצה לראות יראה. לכן פה הוא אומר, והיה מקרה הוא כמקרה ספר הזוהר, שיחסו לרבי שמעון בן יוחאי, והדבר ידוע כי הוא ללא אמת. והנה אחד מן המקובלים החדשים האחרונים, רבי משה בוטריאל, שעשה פירוש לספר יצירה בדרך קבלה, מביא מספר רב ספרי קבלה, אשר לא נודע מציאותה במקום אחר. והנה בתוך הבאים גם ספרים אשר ייחס לרבי גאון. ספר הקמיצה, ספר כל השם בכוח, ואומנם כל איש. תראו מה הולך פה, מטורף! הם שכתבו את היהדות, הם הרסו לנו את החיים, הם הרסו את דת ישראל, והם הולכים להיפגע, כולם, אחד אחד, כמו דומינה, בב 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 בב. בגלל זה, בגלל מה שהרב אומר, אנשים חושבים שיש גם בעיה בתלמוד ובעיה בזה. מה פתאום? אין בעיה בשום תלמוד. למה הם חושבים שיש בעיה בתלמוד? כי הם אומרים, ספר שיעור קומה יצא מתחת ידו של רבי ישמעאל, מה פתאום? ייחסו, רבי ישמעאל יכתוב דברים במעשה מרכבה, ייחסו את הספר הזה לרבי ישמעאל כדי שהוא יתקבל, זהו. ולכן הרמב״ם כותב, בלי לפחד, הספר שיעור קומה, לאבד אותו ויהיה לרימה ולתולעה וכל המשמיד אותו עשה מצווה. הרב, ראינו גם שהיה גם את רבי יוסף אבולעפיה שגם הוא בטח. יעקב. רבי יעקב אבולעפיה. לפני זה, בזמן הראשונים, שהוא היה בהתחלה הולך עם דרך הרמב״ם וכל זה, היה לומד את המורה, והוא
הלך למקום, פתאום הוא התחיל להתמקסם מכל הדברים. נכון, נכון. ואז הוא בא והתחיל לפרסם את הכבוד שלו, ואז הרשב"א יצא עליו. וברוב שהרשב"א יצא עליו, התחילו להעמיד דבריו והדחיקו אותו. נכון, אז זה מה שקרה, אני חושב, ליאל, אתמול דיברנו על העניין של הרמב"ן. הרי הרמב"ן בסוף ימיו התחיל לכתוב דברים על ענייני הקבלה, כי הרוקח היה יושב עליו כמה שנים. אז ליאל שאל אותי מצד אחד, איך הרמב"ן כתב איגרת להגן על כל מה שכתב במורה, וכל המורה נבוכים זה נגד הדעות שבקבלה. אז אמרתי לו פשוט, הרמב"ן כתב את האיגרת הזאת בגיל 40. בגיל 62-63 נגלה לו ענייני הקבלה החדשה. האיגרת הייתה כבר כתובה. אחרי זה הרוקח ישב עליו והכניס לו את הדעות האלה לצערנו הרב. הרמב"ן שהיה לו שכל חריף, אבל הוא האמין לצערנו הרב בדברים האלו. ואומנם כל איש אשר איננו מן המאמינים לכל דבר, אומר המוציא לאור הרב אייזיק, יבין וישכיל בשכלו, כי אלה הספרים, אם היו במציאות, הם רק מזויפים על שמו. כי איך יעלה על הדעת כי רבי, אשר לאג על אותם המדמים בדעתם, לפעול על ידי שמות, בשוטים הם נחשבים, זה כתבי יד שלו, וכל דבריהם דברי רוח, שהוא עצמו יהיה עוסק בזה? אתה יוצא על זה ואתה עוסק בזה? רבי שמעון בר יוחאי אומר שכל מי שחושב שמלאך הופך לאישה או לגוף, אני מקלל אותו, הוא בעצמו יכתוב את זה? מה, לא שמתם לב לסתירה? אומר ככה, שהוא עצמו עוסק, ואומר כי כל עוד ועוד יש ברוח אלוהים לעשות שימושים, ומאות אחת עם האחרות יעשו צירות ויועיל, מי פתי אסור להאמין להתקות המקובל הזה והבדי, אומר. שקרן מי שעשה את זה. אשר מכחש ואומר מתוך כתבי רבי מצאו ואופני צירופי שמות שנהג ומה שהיה משפטו וכו' וכו' וכו'. ואם יאמר אדם הלא גם מקובלים אחרים מסרו תשובות מרבי אמרות כי עסק בקבלה על זה נסיד, כי אותן התשובות בזיוף ולא כתבר רבי מעולם, כן מבואר מעניינן וסגנון לשונן, שזה לשון מקובלים מאוחרים, וענייניהם חדשים לא שיערו הקדמונים. וואי וואי וואי, פצצות מרגמה נותן פה. כן, שלום עליכם. ועלינו לתת תודה להם. למי אומר עכשיו תודה? עלינו לתת תודה להם, כי לא נצרו על דל שפתם. למי אומר תודה? אני מודה, אומר המוציא לאור רב אייזיק, לכל מי שראה את הקלקול בדרך ב-1200 שנה האחרונות, ולא אמר אני שותק, אומר רב אייזיק, ועלה לתת תודה להם לאותם החכמים שדבקו במסורה והיו נאמנים לתלמוד ולחזל, כי לא נצאו על דל שפתם והוציאו מילים מפיהם אשר הוכיחו על פניהם הזיוף. הנה אחד מגדוליהם של המקובלים מביא תשובה בקבלה שכתב רבי יגרון לרב פלטו יגרון וחברו, בזה נלקט בשחיתותו, אומר הרב. רב פלטו אשר חי יותר מ-100 שנה קודם רבי, דימה הולך פה, אומר ככה, הוא היה אחד שרצה לזייף, הוא לא שם לב רק לתאריכים. למה? הוא מביא תשובה שכתב רבי גאון לרב פלטוי גאון. מה הבעיה? מה לא מסתדר? בזה נלקט בשחיתותו. מה הבעיה? רב פלטוי חי יותר מ-100 שנה קודם רבי. הייתכן ששי יכתוב מכתב לרמב״ם? כן, הוא דיבר איתו. דיבר איתו, כן. אומר, כתב שאלה לרבי, כיצד ייתכן דבר זה? ואתה איננו רואות כי החוכמה הדמיונית הזאת לא הייתה קניינו של רבי, ולא של הנאמנים לתלמוד, והיא תהילתו והיא תפארתו. והרי לכם קוראים נעימים כל האמת הצרופה, כל השגיאה העצומה, כל האבל ורות רוח שנעשה כאן במאות השנים האחרונות. ונסכם דבריו, ספר שיעור קומה הקומה יוחס במרמה וזיוף לרבי ישמעאל. העניינים החדשים הם אלו שדבריהם זרים ליהדות, זייפו תשובות, יחסו תשובות לתנאים, לאמוראים, לגאונים, וכל זה על מנת שהקורא יפחד לחלוק על הדברים והאבל הכתובים אצלהם. שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם ברכה והצלחה בכל מעשי ידיכם, כל אשר נפנה נשכיל ונצליח, בלי נדר נעדכן מה יקרה בשבוע הבא. אמן כן ירצה. משהו קטן. כן. כתוב שרבי שמעון בר יוחאי הוא אמר שהוא מקלל מי שאומר שבני האלוהים זה מלאכים? כן. עכשיו שאלתי למה הוא מקלל, כאילו תגיד דברים חמורים ומגדף וזה, אבל למה אתה מקלל? אלא, והוא גם מביא שם שזה מהכמרים, אלא בא להגיד לך שכל מי שתומד, הרי אם נשים לב בגמרה, הרבה פעמים כל מי שדיבר במעשה מרכבה, יש מלאכים שיורדים, פתאום מלאכים מופיעים או שאש מסביב, רואים את זה גם בגמרה כמדומני בחגיגה, שהוא הגיע איתו... כן, למשל, למשל. זהו. בא להגיד לך שאם אתה אומר שבני אלוהים זה מלאכים, אתה מתחיל לדבר על מעשה מרכבה. יפה. זה בא מהכמרים, זה כל היתה, בגלל זה הוא קילל אותם, זה עד כדי כך הוא בא. יפה מאוד. אני מקלל אתכם. יפה, כי אתה מתעסק בדבר שלא צריך. יפה מאוד. סברה יפה מאוד שניאו. אין, אתה האסון של חב"ד שניאו. ו-
וגם לגבי אפר פרה אדומה, הרגע, שלמה המלך אומר על אפר פרה אדומה, החכמה ורחוקה ממני. כן. אלא בא להגיד לך שבן אדם שמתעסק במתים, דורש למתים, זה תאומה כל כך, כאילו, זה לא תאומה, זה הכוונה, זה דבר מאוד מאוד חמור. אתה מתעסק, אתה דורש למתים, אז... אתה דורש לדברים שאתה לא צריך לדרוש בהם. בדיוק, אז... אז זה החידוש שלך לפינה השבועית. איי, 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 איי. סיימנו את השיעור, בעזרת השם יתברך, שתהיו בריאים. אה? עוד התחלנו, שתהיו בריאים, אמן ואמן. שבוע הבא בירושלים. שבוע הבא בירושלים הבנויה.